מה העניינים חברים? שלום לכולם. מה העניינים מתן? שלום בראוול. אתה יודע מייק שאתה מעריך. אנמחי. מה העניינים פלג? שלום סופר גיימינג. אני גר ב... איפה אתה גר? אוקיי מייק, שלום איתי. מה איתך אחי? מייק אני מבאר שבע. יש לי מלא זגות. יש לכם מקלט אחי? שלום איתי. מייק נפל ליד הבית שלי טיל. איפה אתה גר יונתן? מה העניינים איתי? שלום אליי. יכול לתת לי ביקורת לערוץ? לא עכשיו אחי. מייק אתה לא מבין כמה אזעקות היו בבוקר. אני יודע אחי. אני עוקב כל היום אחרי החדשות וחמ"ל וזה, אני מקבל התראות. מייק שלחתי לי את הסרטון, שלחת לי לחברים, הם מתו מצחוק. הוא עם הרכבת? באופקים. לך דיגה, בוא כנס לדיסקורד. רגע, אבל אני לא שם, חכה, תן לי ללחוץ, יש פה עליי שתי אנשים. אני לא יכול ככה כל שנייה אזעקות אצלי, אני מבין אותך לגמרי אחי, אתה צודק, אבל זה לא משהו שאנחנו יכולים לשנות את זה, זה משהו שלא בידינו. מייק, אני הולך לצאת עכשיו עם ידידה, אז אני אלך עוד מעט. וואבה. אני עם זקס. מה איתך אחי, הכל טוב? מה, כבר יש לו דרמגן? הם פה, זה מיני. מייק, ראית בינתיים, קניתי לך את זה, מתי שיהיה לי עוד, אני אקנה לך. הכל בסדר, מתנה, הכל בסדר, אחי. אין לך מה לדאוג. תהיה בלחץ. ביקשת מהבן אדם הנכון, אחי. וולקאם. וולקאם דרמגן. הנה, פיינפול. לא, זה לא פיינפול, זה וולט. מה חסר לנו? מיניז, נכון? עוד דרמגן. הולי שיט. עוד בצבע כחול, לא סתם. מה קורה מייק? בסדר אחי, מה איתך? הכל טוב? וואי מייק, כל שנייה יש דיבורים אני שומע מרחוק. אני יודע אחי. יהיה בסדר, יהיה טוב. איפה אלה שהיו פה?
לא היה דראמגן, פאק סייק מן. כמה הודעות. די! יש היום שרתים למוזמנים בדיסקורד, מייק לא. יש שרתים פתוחים לכולם, אחי. מייק, אני יכול להצטרף אליך, אני ממש טוב. אני כרגע משחק אחי סולו. שרתים פרטיים. זה הקוד, 6521. מה איתך? SK. מה העניינים מיסטר? שלום אחי, הכל טוב? אבל מה שמעצבן זה שאני גר ליד עקיפת ברזל באשקלון והטילים הם יורטים מעל הבית שלי. כן. מי זה? למה שתכנס לי לפארטי ותפסיק להתאזן? נו, בחייאת דינק, תצא אחי. אני על פרייבט, איך הוא נכנס? לא הבנתי. חבר'ה, אותו קוד, 6521. מה איתך, טל? לא מוכלי. 6521. רגע, איפה הדיגה? כנס לדיסקורד, הדיגה, הנה. שלום הדיגה. מה קורה? הדיגה. איי. הנה, ווילד רייג'. חבר'ה, הקוד זה 6521, 6521. אם אין מספיק אנשים משרתים, אז אני לא אשחק שרתים, אגב. מה איתך, דארק? הדיגה! אני אעשה אחד סולו ואז דו. אין בעיה. משחק הבא אנחנו נעשה דו, יונתן. שבוע טוב, אילי. שבוע טוב, שבוע שקט, אחי. לא, מה זה תתחיל, אחי? אני אתחיל שרת עם 5 אנשים, כן? כמה אנשים נכנסו לשרת? שירשמו כן בצ'אט. מה איתך, אורי? מייק, מה קורה? רגע. אחי קר, מה אתה חושב שצריך לעשות לערבים? זה לא ערבים, אחי. זה טרור. מה הנה, מושר? זוכרת את... מי? קילמוב? ואילן שראית אותנו בסקימים? לא. רק בן אדם אחד נכנס נראה לי. אחי, אני גר בעוטף כל 15 דקות יש אזעקה. 15 דקות, לא 15 שעה. אני מתחיל, סבבה? בואו נראה כמה אנשים נשארות. מתה עליך, תודה לך. תודה קארן. מה איתך אורי? הכל טוב? מייק אפשר מוד? לא אחי. מה איתך סקורפיון? מייק יש טורניר סולואים ב7? לא, מה פתאום? אבל יש את הטורניר, יש את הטורניר של אתמול ב8, לא? כאילו הפיינל, זה הגמר. אבל אני לא עליתי כי שיחקתי רק שעה ונשאר לי עוד 4 משחקים והגעתי ל40 נקודות. לא נראה לי שעליתי אחי. חבר'ה, אני לוחד בטילטד. אני לא מבין למה אתה מקלל אותי, יאיר. עשיתי לך משהו? אני מכיר אותך? קיללתי אותך אי פעם? כן, זה שרתים שני.
אני לא יודע איפה יש פה נשקים, אחי. זהו, אין יותר טילטד. ביי ביי טילטד. אתה מכירה, כאילו, כל הבניינים, רק הבניין שתמיד נרס עומד עכשיו. אין לוט, מה זה? אין לו נשק. הסקין הזה מוכר לי. נו באמת, אחי. ידעתי שזה גריגורי. אמרתי לכם שהסקין הזה מוכר לי. הוא מחכה רק שאני אפתח לייב. פשוט אין מיניז. איפה יש לך מיניז, אחי? יש לך מזל שאתה מיניז, תראה. 28. ועוד מיני! אתה לוז? מה העניינים, יקיר? שלום אחי. שלום פיינפול. מה איתך, סקורפיו? אין, לא היה לי כדורים בדראמגן, אם היה לי הייתי... נראה לי הייתי הורג אותו. 1 HP מייק? הוא היה 28 HP אחי, והוא שתה פעמיים מיניז בזמן שנלחמתי איתו. אם לא היה שותה את המיניז היה מת. עדיין פה למטה, לא? כן, תחת למדרגות. הוא שם שילד כאילו, אבל 25 שילד ו-28 HP. עכשיו הוא שם בנדג' אחד. כן, הוא פה בפנים. חמיש. בעיה. קצת בעייתי. שלום קרי. מה איתך אחי? מייק, ב7:30 אני חוזר, סליחה, הכל טוב אלירן. אוי, בלאט! מה? בלאט תדיג נחוי! זהו! שרת הבא ייכנסו יותר אנשים. אני מאמין. כי מקודם היה 40 צופים שהתחלתי את השרת, עכשיו יש 80. אני חייב לסגור את המשחק. איזה מזל שיש את כיפת ברזל, נכון? נכון? תחשבו, זה 600 רקטות שירו על הדרום. 600 רקטות. זה לפני שעה. לא יודע כמה ירו, כאילו עד עכשיו. תחשבו שלא היה כיפת ברזל, היה קורה. כמה כסף? כל טיל מכיפת ברזל, לפי מה שאני יודע, זה 150,000 שקל. כל טיל שיוצא מכיפת ברזל. תראו כמה הפסד. כמה כסף על המלחמות. אבל אין מה לעשות. אבל יש תקציב. הנה אלירן, שלום יאח. למה אתה צופה בו? כי זה שרת פלטין, למה שאני לא אצא בו? אני צופה בכולם אחי. מה הם עושים טימינג? נודר שהם עושים טימינג. איזה גועל נפש של אנשים. אורין והזה שהיה לידו. הם עושים טימינג. ליאן הזה שמשחק, תגיד לו ככה, נתן מהדורים. עכשיו אתה יורה עליו. עכשיו הוא עוזר לו. נעים, מה זה? כן טריז, מה העניינים אחי? למה אתם עושים טימינג אבל אורין והשני? למה אתם עושים טימינג? מייק, עשיתי סאב וזה לא מראה כי בטח המשתמש שלך על פרייבט, אייל.
ביוטיוב. מה נשמע סמק? מה איתך? אתה יכול להירשם לערוץ שלי, אני חדש, התחלתי היום. דרך המצלחה רון, אלא בוא דיגה. אין לי פארטי לידר. אז מי? אין עם סמק, אבל אני לא יודע אחי למה הם בטימינג. סתם אנשים מגעילים אחי, מה אני אגיד לך? שים רדי? חבר'ה, אני פותח שרת של דו עכשיו, סבבה? אני רושם לכם את הקוד בצ'אט. 8465 זה הקוד, 8465. מייק, מה אני צריך לעשות עם הגלקסי סקין? איך אני מקבל? וואו, אני לא יודע אם אתה יכול לקבל אותו אחי, צריך לקנות טלפון. נוט 9 אם אני טועה. כן, הנוט 9. לא, לא. מקבל את נוט 9 זה נגמר. הגלקסי S10, משהו כזה. נוט 9 נגמר, הגלקסי. אבל הגלקסי סקין הוא אומר, הוא לא אומר הסקין החדש של הנוט 10, זה לא גלקסי. זה נגמר. זהו, אין. סגרו את זה. מייק, שמעת את השיר החדש של פרוק? לא. מייק, מה אתה חושב על המצב בדרום? מזעזע אחי, מפחיד. כאילו פה אנחנו הוצאנו שקט, אבל לאנשי הדרום. 2 הרוגים, 600 טילים אחי. אני לא חושב שיהיה פתרון למצב הזה. אני לא חושב שביבי יתקוף חזק, כי יש עכשיו את האירוויזיון ויש את העצמאות, אני לא חושב שיעשה את זה. מושקעים ים של כסף באירוויזיון הזה, ואם תהיה מלחמה אז מן הסתם הם יצטרכו לבטל. אם יבטלו את זה, זה הפסד. זה הפסד של ים של כסף. אבל בסוף כל האירוויזיון, מה אכפת לנו? אנחנו גרים במדינה, למה אכפת לנו באירוויזיון? אבל נראה לי יהיה שקט עכשיו בימים הקרובים, או שיעשו הפסקת אש. אבל החמאס, אני לא חושב שהם ישתיקו, כל המטרה שלהם זה שיפגעו בגלל שיש עכשיו את האירוויזיון ויש מלא אנשים מחול והם מנסים לעשות בלגן. תחשיבו 600 טילים זה המון טילים, תחשיבו שהוא לא היה כיפת ברזל, אז מה היה קורה? עם כיפת ברזל ו600 טילים ו2 הרוגים. יאללה חבר'ה, תגידו לו מתי אתם מוכנים, אני אתחיל. מייק, קורה? בסדר אחי, מה איתך? הם לא רוצים שנעשה אירוויזיון מייק. אבל אירוויזיון אחי, הם יכולים לרצות, כן? אני מתחיל, סבבה? זה סקרים? מה זה? כמו אלכסונרי, שלום אחי. נוח שמם, כן? מה איתך דוד? מייק, עוד כיפת ברזל. חייבים עוד כיפת ברזל? חייבים. אנחנו לא חייבים כיפת ברזל, כיפת ברזל זה ים של כסף, כל טיל שיוצא מהכיפת ברזל זה ים של כסף, והכסף הזה אתה יכול לעשות מלחמה ולגמור עם זה. זהו. יש לנו את היכולת, יש תקציב, יש כסף, יש צבא חזק, יש ציוד חזק, אז מה הבעיה? הבעיה שזה לא תלוי במדינת ישראל, זה תלוי בכל העולם. אם תהיה מלחמה בעזה, זה לא רק תלוי במדינה הזאת, זה מלא מדינות מסביב שהם צריכים לאשר על זה. ואני לא חושב שזה יהיה פתרון וזה ימשיך עוד הרבה זמן והמצב יישאר ככה. אני מקווה שכאילו שיהיה סוף לזה, כן? אבל זה מה שאני חושב, לפי דעתי. בוא נלך לריטייל. מה העניינים שם? מה איתך איתי? שלום ואמפייר. מייק, אתה אוהב ערבים? אני לא שונא אחי, אני לא שונא בני אדם. אני לא שונא. הנה למשל הדיג הצ'רקסי, אז אני אמור לשנות אותו? לא. אין לי בעיה עם אף אחד, אבל מי שישנא אותי, אני אשנא אותו. מי שיעשה לי רע, אני אעשה לו רע. אבל ככה לשנוא טעם, אחי, לא. אני לא שונא. אני פעם אחת אמרתי שאני לא אוהב את הטורקים, והלכו עשו עליי, לא סרטון, הלכו דיברו עליי שאני שונא טורקים. למה אני שונא טורקים? כי וואלה יש שואה בין הטורקים לארמנים. זכותי לשנות, לא? גרגורי וקיקו, אתם זוג.
אני לא יודע מה להגיד לכם פשוט. אח יקר. לא שמעתי אותו אפילו. מה איתך אדיגה? איפה אתה אחי? נלחמתי עוד 2 והנה הוא ממול. בום! לראש אדיגה פעם הבאה. יש עוד 2 מצד שמאל אחי בבית. זהר. עם 16 אדיגה, עם 16 אחי. הוא לא. אני מת. תברח מפה. הרגו אותו. אין לי לאן, אני. רגע, זה סקרימים? לא, זה שרת רגיל אחי. אתה עצוב בגלל מה שיש לו. בטח שאני עצוב אחי. אתה חושב שאני מבסוט במצב הזה? אני לא מאחל לאנשים שימותו. מצב ככה כל שני וחמישי טילים, אז בטח שאני עצוב. לא אמרת שאין לייב, מייק? אני אמר שאין לייב, אחי. איפה ראית שאין לייב? בוא תשלח לי את זה בדיסקורד. איפה אני העליתי פוסט שאין לייב? לדעתך צריך להיות מחר בית ספר באשקלון? אני לא חושב. אם המצב ככה ימשיך בלילה, אני לא חושב. אפילו אם יש בית ספר, אני לא הייתי הולך לבית ספר. אם כאילו היה לי ילד והייתי גר בדרום והיה לי ילדים, לא הייתי שולח אותם לבית ספר, הייתי משאיר אותם בבית, מה? סומו כל הבית ספר. טוב. טוב, אתה אורי. הולך ללוט. רואה מה זה? כן. יש גם מחר בגרות ארצית באזרחות, נראה לך יעשו? אחי, אתה רואה אותי שאני עובד במשרד החינוך או שאני מנהל את המשרד החינוך? איפה לי לדעת? חברים, אתם שואלים אותי שאלות? אין לי מושג. אם זה ארצי בכל הארץ, אז יכול להיות שכן יעשו, אבל לאנשי הדרום לא, ואז יעשו להם אחרי זה. יכול להיות שכן יעשו, יכול להיות שלא יעשו בכלל, אז אין לי מושג, אחי. מייק, אני מאחל לילדים שיהיו לך בעזרת השם, שיהיו בריאים, וגם אתה. תודה לך, גם לך, אחי. תודה שירי. מה קורה, מייק המלך? זוכר אותי? שלום רוי, בטח. מה איתך, אחי? כל טוב? מה קורה עם המסמר חלוד? מה הכוונה? למה אתה אומר לי מסמר חלוד, אחי? בוא תביא פטיש וידפוק אותי. מייק קודים בצ'אט? כן, אחי. ערב טוב, מייק. שלום אור. מה שלומך, אחי? מה מצב, מיסטר וולד? שבוע טוב סופר ליאם, שבוע טוב, שבוע שקט. מייק, אמיתי... אתה מלך. די לי רק. אחי, כאן. מה העניינים, מתן? מייק שים שירים? לא, אחי, פחות. שירים, לא בא לי לשמוע שירים, אחי, ולא צריך לעשות שמח יותר מדי. שויני, מה העניינים? וסים. איזה עדה אתה? ארמני, אחי. מה לדעתך צריך לעשות בנושא הזה? אני לא יודע אם זה מה שאני הולך להגיד זה הגיוני, אבל אני הייתי מוציא איזה פוסט כזה, אני ערף, לא יודע, תקראו לזה איך שאתם רוצים. כל מי שרוצה להישאר בעזה שישאר, וכל מי שרוצה לצאת מעזה שיצא, זה הזמן עכשיו שתצאו. וכל מה שנשאר זה אומר שהוא כן תומך בטרור שבעזה. ואני חכה, נותן להם שבוע, מי שרוצה לצאת שיצא, מי שרוצה שישאר, שישאר, אחרי שהם נשארים, אחי, מפציט אותם, הורג את כולם.
משמיד את כולם. או שאני מעלה מטוס באוויר, זורק להם דולרים, נותן להם שכולם ילכו יאספו את כל הדולרים, ואז מפציץ אותם. לאן אבל יצאו? אה? תפתחו להם מדינה, אחי, שילכו למדינה, אחי, איפה שהם רוצים. שלא יישארו פה במדינה הזאת. אחי, תאמין לי שהם מתים לצאת. מתים לצאת, אז שיפתחו להם, שיצאו. ומי שנשאר זה אומר שהוא תומך בטרור, לא? אחי, המצב הכלכלי שם, זה, עזוב. אחי, הם מקבלים מיליארדים של כסף, ואל תפסיק להגיד לי, אחי, מכל הכסף שהם קיבלו, במקום שהם ישקיעו על כל לא קשור. אחי, הם מקבלים בכל העולם מיליארדים, אחי, על מה אתה מדבר? בכסף הזה יכלו לבנות גן עדן, אחי, בעזה. הם מבזבזים כל הכסף שלהם על הטילים ועל ה... הולך עזוב. נו, הולך לחמאס. נו, אז אל תגיד לי מצב כלכלי. מן הסתם יהיה מצב כלכלי לא, על אני לא מדבר על הפנים. החמאס, אני לא מדבר על החמאס, אני מדבר על האזרחים שם. אז האזרחים שילכו נגד חמאס וירקו אחד את השני, וזהו, ולא יהיה חמאס. אבל הם בעד, והם לא... אין להם בעיה. הם לא עושים להם כלום. הנה מדר, מה שלומך? אדם כנגד. איזה פייט הולך בטריטל, אחי. אני יודע שהכסף לא עובר לאזרחים, חברים, אבל האזרחים הם באמת רוצים כסף והמצב שלהם שם על הפנים בכלכלה והם לא יכולים להתמודד. יש להם שתי אופציות, או שילכו נגד חמאס ויהיו נגדם, או שהם יצאו מרצועת עזה, אחי, ילכו במקום אחר ויחיו. אבל כל הם חיים שם ולא אכפת להם, ולא אכפת להם הכלכלה והמצב שלהם, כי זה אומר שהם תומכים. הם בעד מה שהחמאס עושה, אז שישארו שם, אחי, ויקבלו טילים על הראש. מייק, יש לי רצח. אתה רוצה שאני אעשה, אחי? מייק, יש פה ילדי מקליטות אותו... מייק, דווקא האזרחים ניסו לעשות... וכל שניסו לעשות... אז בגלל זה. אולי 10% מהאזרחים, אחי, לא כל האזרחים. אתה מסכים איתי שהאזרחים הם יותר מהג'יהאד האסלאמי, נכון? הם כולם רוצים, הולכים ביד ביד, אחי. מה איתך אגרסיב? באנו לצעוד בך לא בגז. זה שרת פרטי, אחי, אז תכף זה נגמר. אז תצפה בי. מייק, עד איזה שעה עליי? חמאס ואז... אין לי מושג, אחי. מייק, יש דיסקורד לאקסבוקס? לא יודע, אחי. נראה לי... לא יודע, לא נראה לי. צריך לבדוק את זה באינטרנט, אחי. בדוק, תרשום בגוגל. מייק, אתה היית גר בארצות הברית מגיל 0? לא, אחי. אתה לא מתבייש? אתה מדבר אליי? היית חנן. אתה חוזר לחיים כל הזמן? זאת אומרת, מוד פאבג'י, איזה מוד זה? חדש? זה, האור. זה יהיה אחרי 8? אני חושב. לא? רובי, אל תרשימו לי צבע, בבקשה. לא אתה. סבבה. רגע, די שיתפו את כל חמאס לארץ אחרת. איך תיקח אותם, אחי? הם לא יוותרו על עזה. הם רוצים לקחת יותר שטחים ממדינת ישראל. זה המטרה שלהם. זה לכבוש, להרוג, לקחת שטחים. וזה לא יקרה, כן? בחיים לא עזבו את עזה. אבל לפי דעתי צריך לפתוח דרך, לתת לאנשים שכן רוצים לחיות בשקט ולא תומכים בטרור, שיצאו מעזה, וכל מי שנשאר בעזה, זה אומר שהוא בעד. אז יאללה. להפציץ. איך יש לך שרתים? הם ביטלו את השרתים? לא. הם ביטלו אתמול רק בגלל האיבנט, אחי, מה זה החזירו. בוא'נה, טומיגן הזה צריך להוציא אותו מהמשחק. למה? האנשים אתמול הצביעו, מה, אנחנו עוד לא יצא. כבר אתה רוצה להוציא אותו? אז מה, רצית גרפלר, אדון אדיגה? לא מספיק שיש לך את הכדור עם הגרפלר ואתה רוצה עוד גרפלר? לא הבנתי. יש מלא שטויות במשחק הזה. אחי, אני רוצה... לא, גם לא באונסר, אני רוצה נשקים במשחק הזה, אין הרבה נשקים, אחי. יש יותר מדי שטויות במשחק הזה. טראפים, באונסרים, גרפלרים, אחי.
יש מלא הם חרטות הוציאו את זה במשחק. במשחק בגלל שזה לוקח את המקום של ה-SMG. עכשיו נו. ה-SMG והזה, אחי, לא שימושי כבר, עזוב. לא, שלא יהיה שימושי. שיוציאו את ה... אני אומר שיוציאו את האינפיניטי רייפל, כל האינפיניטי רייפל, כל החרא הזה, ולהוסיף נשקים שימושיים. לא כמו ה... אחי, בגלל זה הם עשו את האיבנט אתמול שאנשים יצביעו, ואנשים יצביעו בדראמגן, אז הם לא יוציאו את זה. זה לא החלטה שלהם, בסוף זה היה החלטה של השחקנים, אחי. השחקנים החליטו. בלאגים. כן, גם. ראית לך, דור פלייז. שלום אחי. אוקיי. אדיט קאמפ. הלך אנונימוס. OG דארק. צלם את זה. תגיד לעדיגה שהוא קאמפר מסריח. תודה רבה. מי זה? מיסטר וולף. צודק. ראול. זה נופל בדיוק גם על התקופה של האירוויזיון, כן? זה המטרה שלהם, אחי, לפגוע באירוויזיון, אחי, והם לא רוצים שיהיה אירוויזיון במדינת ישראל, אתה מבין? זה כל המטרה שלהם, גם עצמאות וגם אירוויזיון, אבל עכשיו התחיל, הרמדאן התחיל היום. אני חושב ש... איך? מחר. מחר הרמדאן, אז אני חושב שיהיה שקט מחר, בגלל החג. איזה אחים, אתה חושב שהם צמים? אתה חושב שהם מוסלמים בכלל? אה? אתה חושב בכלל שהם מוסלמים, שהם צמים, שאכפת להם מה... אכפת להם, אחי. רק עד מחר יהיה שקט, אחי, רק יתחיל רמדאן יהיה שקט. נחכה לביב, נראה מה הוא החליט. Here comes the money. יש לנו תרומה מעידו פלייס, תרומה של $2, מה איתך? הפעמון לא עבד, תחליף אחי, בטח הוא חלוד, תחליף אותו. או שתשים לו קצת שמן אחי, הוא יעבוד. תודה על התרומה, עידו, אחי קר. תריך את זה אחי. יש מה ספיריט, שלום אחי קר. מייק, מישהו פה חושף עליי פרטים אישיים נכונים אחי. ו... זה תנו לו בן. ויזארד? ויזארד. אם זה נכון אחי, אז אני מקווה שתפסיק עם זה. אנשים פה עם בולר אחי, זה לא סקרים. משחק הבא אני אבוא, אבל אין לי דו, איזה באסה. תעשה דופיל אחי. ואז מישהו שחקן טלפון יציע איתך, רנדומלי. זה כיף לך. אשתי מרוב שהיא דואגת, היא עובדת עד 7 בבוקר, מרוב שהיא דואגת, היא רוצה שאני היום אלך לישון אצל ההורים שלה, כי שם יש מקלט ואצלי אין מקלט. בלחץ מלחיצת כל העולם. מי ילך אחי? נראה לך? יש לה כוונה, מה אתה רוצה? יש במאתי משהו, יש כל מלא זקות. בינתיים אין אחי, אבל... היום עבדתי בעירייה בבת ים והיה מלא שיחות טלפון נו, איך זה נקרא? פיקוד העורף. על זה שיפתחו מקלטים ופתחו גם מקלטים בנתניה. לך תדע אחי. אנחנו התחלנו שרת ממש אנשים ממש בקטנה, כאילו לא היינו הרבה אנשים, ותראו זה פשוט לוקח המון זמן ואתם חונקים ואתם רוצים להגיע לסוף כדי שתשחקו כמו סקרימים. לכו תשחקו סקרימים באיבנט. למה בשרתים שלי? וויזארד והדיסטייל בבקשה, כפר עליכם, תפסיקו עם זה. אם לא, לשניכם אני אתן טיימות. וזה יהיה הוגן, כי אני לא יודע מה הולך בצ'אט, אני לא הקשבתי לכם. הוא בונה וחוסם את עצמו. מה אתה עושה?
תראה, נו, אז למה בנית ובזבזת מטיל הזה אם אתה רוצה לשים, אחי, זה? מי סוקה. תסתכל, יש לו שני סנייפרים, לא מתבייש. אני הרגע אמרתי לך, אני אטפל בזה. הדיסטייל וויזארד, אחי, שניכם תקבלו את האמון. טימינג. איפה? זה דו, מה יש לך? אחי, הדוש שלו למטה, לא? נו? לא יודע, הוא לבד, לא, אין לו דו. על מי מי שאני צופה בו, אין לו דו, אחי. זה קמפייר, לא? לא, הם ביחד. הרגו את חבר שלו. איך ביחד? מראה שהטימית שלו גלקסי והוא למטה. הגלקסי נלחם. כן, והטימית שלו זה מי שיושב במדורה. באמת? כן? תעשה נקסט טימינג. טימית. שותה לו צ'אק בפנים, אחי. אילי הגבר, שם זין, לא אכפת לו, שותה צ'אק, מתפנק לו שם. עושה לו בני הופינג. מה העניינים, כספי? גר בדמונה, נכון? המצב למה שתירה עליו עם פמפחים, עם מרחק כזה ותוריד לו 7. יש לך סקאלר, הייתי נותן לו לייזר של החיים. בום, סלמת. הוא לא יעמוד בזה, אחי. אין... למה פאמפ? למה פאמפ? אני לא מבין את האנשים. אחי, אתה רחוק ממנו. איזה גבר, הוא רוצה לשתות צ'אג. שם אדום יש עכשיו, איפה? על מי אתה מסתכל? מה? בול בוטון. אני אשמח שתעשו לייק וסאב ותפעילו את הפעמון, ואם אתם רוצים גם שימו את הקוד שלי בחנות, זה יעזור מאוד. עוטף. רבייק? עכשיו הוא נלחם איתו, אחי. נגמר. 1 נגד 1, ההוא עם כדור, אני די בטוח בזה. עם 0 קיללים. כל המשחק חוצב, אחי, יש לו 3,000 בניות. יושב עם כדור. הנה. איך ידעתי, אחי? ובום. יורד באוויר. מה הוא עושה? זורק עליו פומפות, אחי. אני בהלם, אני בשוק. למה לא נופלים עליי שחקנים כאלה? טיבי שי, אחי, מה הלוז? הייתי מביא לו פאמפ אחד, היית הורג אותו. חצי פאמפ, אחי. בריב. יכול לחכות ולא להתחיל, אני מתחבר, זריז אבל. שים לידי הדיגה. חבר'ה, הקוד זה 9669. בוא נשים מדינה אחרת, חוץ מהשחור הזה. היי מייק, אשמח שתעשה כמה שיותר לייבים, כי אין לי מה לעשות, אני בבית גר ליד. למה באמת שאתה עוזר לי להעביר את הזמן. אני משתדל לכפר עליך, אני הלכתי היום לעבוד מ-7 בבוקר עד שעה 6 בערך חזרתי הביתה. עזרתי, אכלתי משהו התחלתי לעשות את הלייב. בשעות הבוקר אני לא יכול לעשות הכי לא בשעות הצהריים. רק לקראת הערב. הקוד זה 9669 חבר'ה. הצד של הקעקוע? לא עשיתי קעקוע אחי. שאתה רואה זה ישן. זריז אבל אוקסילן.
דקה זה הרבה, אחי. קדימה חברים, כולם ניכנס, אני בינתיים אני אביא משהו מנשנש, בסדר? תעשו סאב, תעשו לייק, אפילו את הפעמון. טוב, חזרתי. יאללה, מוכנים? קסינה, מוכן? מייק, להסתיר... אתה יכול להסתיר מסך? להסתיר מסך? כן. זה יבוא לך, אחרי דקה יבואו אליך, בלי שום קשר. אז אנחנו צריכים ללחוץ ביחד. יאללה, אני מתחיל, חבר'ה, אני מצטער, מי שרק עכשיו יתחבר למשחק, אז תיכנסו שרת הבא. נוחתים איפה שרוצים? כן אחי, כי אין כבר טעם לנחות בטילטד, אין כלום בטילטד. ביי ביי טילטד. מעניין אותי מה הולכים לעשות עכשיו בטילטד, כאילו הרסו את כל הבניינים, מה יעשו שם? יבנו בניינים מחדש? נו, ו? איפה אתה רוצה ללכת? טילטד? פה, בסדר? בחנויות. אין בעיה. מייק, אשמח שתלמד אותי איך עובד, כי יש לי ערוץ ואני רוצה להתקדם. מה עובד אחי? איך לא הבנתי, מה אתה רוצה ללמוד, אביב? תרשום באנגלית אחי, את המילה הזאת. מה איתך וולף, יא אח? גם פה נחת טיל. טיל בליסטי, לא סתם טיל. לא ידעת? ידעתי, אבל חשבתי שזה ליד ריטייל. לא בתוך ריטייל. העיקר שהמשאית עדיין עומדת פה. אוקיי, בוא נצא אותי. אין כבר לוט, אין כבר כלום. כן, אה? אין כלום אחי. בוא קח מיני, בוא. יש לי. אז בוא תרים אחד אחי. בוא תרים שיהיה לך אחד, בוא. סימנתי. הם חיים שם ממול? בוא נשים ג'י רק מפלט. תרים את המיני. הם פה מולנו, בטאקו אחי. הם פורצים? אחד מת. נייס גיים. קוראים לזה. הוא לא מת אגב. כן, אני יודע.
אחי, המשחק... איזה בלום יש לי, מה? למה המשחק ככה? כן, גם לי. איך שמתי פירמידה על זה? אני שמתי, נודך, בוא. צא. שמתי, אבל לא קפצת. אם היית קופץ, היית שורד את זה. אני לוקח לו את הדרם גם, בבקשה. הוא לא, 1 HP, אחי. אחי, אדיגה, איפה אתה? למה אתה הולך לשם? אבל הם פה! הוא מסיים אותי עכשיו. אחי, הם שוברים נרתקים, נכנסים, אתה הולך מצד שני כאילו, ואני נלחם איתם, יורה עליהם. מאיפה אני צריך? יש חול בקיר. אחי, אחד מהם 11 HP. באמת. עוד 30 שחקנים צריך לחכות. טוב. מייק, אתה אוכל במבה? לא אחי, אני אוכל משהו מיוחד כזה. נאצ'וס כאלה, נאצ'ו צ'יפס. מקסיקני. ככה זה נראה. מה העניינים אלירן? שלום נוגר. אתה יודע, יכול להיות שלא יהיה מחר בית ספר? מה יש מצב אחי? אם המצב ימשיך ככה כל הלילה אז כן. אבל כנראה שיש הסלמה עכשיו בצפון, ברצועה. זה מה לאחר חיסול של איש הכספים של חמאס בלב עזה, קצין בכיר בחיל האוויר אמר בצהריים כי בזה זמן לא עשינו סיכון בלבד, חיסול מאזור אורבנים כנראה יהיה הסלמה בדרום. עושה מדי פעם לייב קידום ערוצים? לא, אף פעם לא עשיתי את זה אחי. מה אתה מנשש שם? אני שומע את ה... מייק, אני אצל דודים שלי יש כאן צבע אדום, אני בממד. תשמרו על עצמכם אחי, אל תצאו מהממד. מי שעשית איתו דו באמצע, הייתה לו אזעקה. זה היה. תעשה אולי מתישהו? אולי אחי, לא בטוח. חמאס ירו בדרום 90 רקטות והם נפגעים כי אין להם איים אסיסט. כי הם לא שחקני אקסבוקס אחי. יש לנו כיפות ברזל, בגלל זה. תחשוב שלא היה כיפות ברזל אחי, 600 טילים לדרום. אתה יודע כמה הרוגים? הכיפת ברזל הזה זה רעיון פסיכי. מייק, יש לך חמ"ל? כן אחי.
הנה, אליי לוז, שלום שלום. מה איתך אחי, כל טוב? וואו, כמה אזעקות יש. כן, מייק, איך בעבודה? ברוך השם אחי, כל טוב. שמשחק זה דיאן אמרני? כן. אני מאמין עד בסוף היום, כאילו בלילה וזה יהיה רגוע. תהיה הסלמה בדרום. I'm for Bram גם בייבי. איך אני שונא לקחת פייטים בדסטי. אי אפשר לבנות, אי אפשר לעשות כלום. רגע, אני רוצה ללכת להביא משהו לאכול, אבל אני פוחד כי יש צבע אדום. מה, לצאת כאילו בחוץ ולקנות? אל תצא. מה, אין אוכל בבית אחי? אבל סתם משהו. איפה אני גר? בבת ים. איזה הפסקת אש יש אזעקות באשקלון באשדוד? אני יודע אחי, אבל אני מדבר יותר מאוחר. לא, ללכת למקרר, אז תלך אחי, הכל בסדר. סיירקס, יאח. תגיד מייק, משחק הבא אתה יכול לעשות איתי את הדו? אני כרגע עם הדיג אחי. מייק, אני רואה את הטיל מול הפרצוף. למה שתסתכל עליו? תכנס למעמד. עוד אתה רושם לי את זה, מתעסק בטלפון ומסתכל על הטיל. שנייה, מה זה היה? מייק, מה הסיכוי לידו? אין סיכוי אחי. מייק, יכול להיות שאני אלך כי הכל אצל דיבורים. בסדר אחי. מייק פוחד? למה? למי? איתך ספיריט. מייק, אין לי זקן, אני רואה את התהיל, איזה יפה. אאו, משהו. לא תחשוב לרגע שאתה בפורטנייט אחי ויש איבנט שהטיל משתגר מלוטלי, כן? מאשתך? אתה מדבר שטויות סקורפיון. למה אני צריך לפחד מאשתי? התחתנתי עם אשתי כדי לפחד ממנה? לא הבנתי. רק יודע שבעזה אין אפילו זמן לרוץ לממד. אני יודע אחי, אין להם אזעקות נראה לי, אין להם ממד. עוטף עזה זה 15 שניות, אצלנו פה במרכז זה דקה, אם יש בצפון זה יגיע מחיזבאללה. לבנון, כן. שומעים באזעקה פעם בשנה. אם אתה רוצה תצלם וולף. מייק, יש תקיעות לפעמים? תקיעות של מה? איפה אתה מייק? מבת ים אחי. זה לא מרכז. 10 דקות מתל אביב. פחות מ-15 שניות? לא אחי. תלוי באיזה מקום. 15 שניות אחי. תראה אחי, ספיריט. What do you mean bro? אין כדור.
אחי, הטיל עד שהוא עולה, עד שהוא נוחת, 15 שניות. זה לא יורה עליך RPG, כן? ישר. זה עולה, יורד, זה 15 שניות. כאילו הוא קופא מסך לרגע. מה, פריז כזה? אחי, אולי מהזקה, אבל אני מדבר על הטיל עצמו. 15 שניות עד שהוא נוחת. יכול להיות שהזקה אחי מתחילה אחרי שהטיל משתגע ב5 שניות, אתה מבין? ואז אתה חושב שזה 10 שניות. אבל אני מדבר על הטיל עצמו. באמצע האיבנט היה לי הזקה, בסדר, היה סתם איבנט אחי. אתה יודע שאפילו אני, כאילו, הייתי באיבנט אבל היה באג. לא ראיתי את זה. מה? כן, הם אומרים שהם ישלחו גליידר לכל מי שהיה את הבאג הזה. ישלחו את הגליידר חדש כזה לכל מי שהיה את הבאג. אני קניתי אותו, הם יחזירו לי את הוויבה. אמרו. אתה היית באיבנט, לא? אה? היית באיבנט. לא הבנתי. אבל אתה היית באיבנט, לא? כן, כן, בטח, הייתי בלייב. או, איזה פעם. כל כך רציתי להגיע לטורניר של היום. חזרתי מאוחר אתמול מהטיול, הייתי בשטח עם אשתי וזה, נשארנו באוהלים. אני, אשתי, אח שלי, אשתו וזה. ואז חשבתי שהטורניר זה לקראת שעה 7-8 בערב. עד שיצאנו משם, עידו פלייז שלח לי הודעה שהטורניר מתחיל ב5. לא הספקתי להגיע הביתה, הגעתי עם משהו לקראת 6:30, היה לי בדיוק שעה לשחק. עשיתי 6 משחקים, עשיתי 40 נקודות. ונשאר לי עוד 4 משחקים. ושלוש משחקים מהמשחקים ששיחקתי, סתם נחתתי בטיטד, הלכתי על קילים אחי. כל משחק עשיתי 7-8 קילים. זה נשק הכי מגעיל שאם מוציא במשחק הזה, צריך למחוק אותו, צריך להשמיד אותו, צריך לסחוב אותו, צריך לתת אותו לחמאסניקים. אני עם ספוקר! שלום שלום! ג'י, דיג'ן, דיגן. גם אני בממד, אני חושב שכולם פה בממד, אני מהבוקר בממד. תשמרו על עצמכם. יאללה, דיגה עוד אחד? יאללה לכם יש רעיון חדש, הקוד זה 8520, 8520, דו. מייקל יוצא להלחם כמו גבר, אין לי כוח לו. אחי, מול טילים ונשקים ויריות וכדורים, אין דבר כזה גבר. זה לא שאתה הולך עם מישהו מכות. כן? זה טיל. אין פה גבריות אחי. לך הביתה. עזוב אותך שטויות.
הקוד זה 8520. שמעת על הארמנים מה עושים? מה עושים? חבר'ה, סימן יקרה טיפ, תשלחו הודעות לשם. אני מחכה, קדימה, זריז. הקוד זה 8520, 8520. אני אוהב אותך, תודה שירז. אני אוהבת אותך, תודה. מייק אחי יקר, מה איתך גבר? איך עבר עליך היום? וואלה, בסדר אחי, בעבודה כל היום, מהבוקר. קצת עצבים, אבל הכל בסדר. אל תצאו גברים מול טיל ש... לא הבנתי. חכה, אני מחכה. אני גר ברחובות והיה בערך 15... כן. רחובות זה 40 דקות ממני. הייתי במד עד עכשיו, אני לקחתי את המחשב שלי לשם, אני גם קודם שמעתי טיל נופל ואני כולי בלחץ. אם אתה במד אחי, אל תלחץ, הכל בסדר. הכל בשליטה. זה סקרימים רעות? לא אחי, רגיל. מייק, אני יושב בספסל ליד הבית של דודים שלי, אני רוצה לראות טיל, זה מגניב? מה? חבר'ה, הכל זה 8520, זה ממש מגניב אחי, אבל תכנס הביתה, יותר מגניב. מייק, יש לך בבית ממ"ד? יש לי בבניין אחי, למטה. קודם רשם הארמנים עושים, ראית מה הם עושים? מה הם עושים אחי? יאללה נתחיל? Let's go. אצלנו לא נופלים טילים, אבל אני מבואסת מהמצב. כולם מבואסים במצב, אף אחד לא מאושר. קמאס, אתה קמאס, לא חמאס. מה הקוד? 8520. קוד זה 8520, 8520. last call. אני מתחיל בעוד 20 שניות חבר'ה. מי שיספיק, יספיק. מי שלא יספיק, שיכנס משחק הבא. מייק, תחשוב על ככה, כל טיל שלהם עולה להם כמו לחם, וכל טיל של כיפת ברזל עולה כמו דירה. כן, כל טיל עם כיפת ברזל אחי, זה 150 שקל. יש להם סתם טילים, לא זה. ראיתי מלא, כאילו, מקומות שנחתו שם. כן, איפה שנחתו טילים, פשוט לא היה כלום שם. הכל פיראטי, הכל ביד אחי. עושים מבצע משהו עם הארמנים. וזהו. נראה לי הגיע הזמן שיעשו מבצע עם הארמנים, ספוקר, וגם שמדינת ישראל תכיר בשואה הארמנית. למה עד עכשיו הם לא הכירו בשואה הארמנית? כי אין להם אינטרס, כי הכלכלה במדינת ארמניה היא לא משהו יחסית מדינה חדשה, ועדיין לא התפתחה. אז מעדיפים שכרגע מדינת ישראל תהיה במשא ומתן מול טורקיה, כי יש מלא עסקים ביניהם ומלא כסף והכנסות וזה. אבל בעתיד הכלכלה של ארמניה תהיה פי 1000 יותר טובה מטורקיה, ואז מדינת ישראל תכיר בשואה הארמנית. אני מתחיל, let's go. הנה, דסטה. יש לך תאורה פגז. מה הכוונה בתאורה? כאילו, התאורה שיש פה בחדר? או הצבעים של המשחק? מה, אתה רואה הישרדות? לא. לא מעניין אותי הישרדות אחי, זה סתם חרטה. באמת, זה לא באמת שהם הולכים ובאמת הם שורדים. זה הכל אחי, זה הישרדות VIP.
כל הלילה מקבלים אוכל. מה אתה חושב שיקחו סלבים אחי, לתת להם לחיות חודש באי בלי אוכל וזה? בוא פלזנט. מה נראה לך? אני מוכן ללכת לשחות שם בלי אוכל. יאללה, לך מייק. הספקתי להגיע לממ"ד, יש כאן צבע אדום, ראיתי את הטיל. אמרתי לך, אל תצא מהבית, לא, אתה גבר! מה העניינים, אורל? אני אוכל טוסט וצופה בך, יא גבר. קורא לך ספוקר, יא אח. בתיאמון, אחי. מייק, אם מה, היית אחי? מקבל אינווייט לשם, היית הולך? בטח שהייתי הולך להישרדות. כן? הייתי עושה אקספט לאינווייט, אחי. בטח שהולך. מראה להם איפה דג משתין, אחי. אתה יודע איזה פרסום זה לערוץ? אחלה פרסום, אחי. תוך יום 100,000 סאבים. כן. רגע, יש מישהו עליי? יש פה גם מישהו עליי. יש מישהו מעליך על הגג עם טקטיקל, אחי. רק מודיע לך. איי, תלה. נו, באמת, אחי. יש לו כמה פאמפ, אנשים יש יש לו פה, SMG, באמת? ויש לו... מה אין לו? תסתכל כמה אנשים יש פה, אחי. 14 כדורים, אני מתחיל לשרת חדש, לא אכפת לי. אין לי כוח. מאיפה הדג משתין? מהזה. לא יודע, אף פעם לא ראית. אני גם לא ראיתי. אבל אני יכול כאילו להביא דג שם בהישרדות ולהראות לאנשים איפה הוא משתין. אתה מבין? האוכלוסייה פה, זאת הכוונה. ישראל. מייק היה עכשיו בום. המייק? איך תעבוד בחדשות, אלירן? מייק. אני מתחיל לשרת חדש. כמה? אני בישראל. אני פותח שרת חדש, קוד חדש. שים רדי עדיג הקמפר. אני ברדי. הקוד זה 7946. 7946. מייק במצב, שבח לאל, מה איתך דניאל? אני דג מדבר ואני מה? אני דג מדבר ואני משתין. מייק, מה המשחק הכי טוב ששיחקת בו? פאבג'י. דוטה. היה טוב בהתחלה ואחרי זה לא. הם אבל עשו הוא את זה, בכללי הוא אחי, משחק עד טוב. הסוף, עד הסוף. אי אפשר לעשות את זה יותר עכשיו. הם שינו את הזה, ריקויל ואז... קסילן, קצת סבלנות אחי, מה יהיה? אני אתחיל, אבל רוגע. התחלתי שני שרתים אחי, כל האנשים נמצאים בשרת השני, תן להם שנייה לצאת ולהיכנס לזה. מייק, אני עם גרעינים ביד ורואה טילים. הלו, הלו, מייק, אה, לך ללידרבורד של הוורד קאפ, כאילו של עכשיו, של התחרות שיש עכשיו, איפה זה נמצא הלידרבורד? בקומפט, קומפט, קומפט, אוקיי. לא יודע. Even details? נו, לא even details, תלך שם לטבלה, לא יודע. רק even details, ואז תלחץ על זה, על איפה שכתוב end לחצתי. zone. נו. לך עכשיו, כאילו עכשיו זה מראה לך את הטבלה, נכון? season leaderboard או prize? כן, כן, rewards? season. נו. תלך תחפש מישהו ב-21 נקודות וב-18 נקודות בשם פרג גרי ופרג 20 פריימס. אוקיי. פרג הרי. הנה, 20 frames. אוקיי, 21 ו-19. כבוד, כבוד. בסדר, אבל זה רק התחיל. מה, להיות... זה משחק ראשון 21 נקודות, זה מטורף, זה מי כאילו, זה אלה? לתפוס... מהקבוצה שלי. למה כל אחד משחק בסקואד אחר? בדו אחר? מה זאת אומרת? כי יש להם זוגות, יש כאילו זוגות שונים, מה? בסדר, אבל פרג ופרג הם עם אותו קלן, למה הם שלא משחקים ביחד? כל אחד משחק עם וולקן ואחד משחק עם סמאד. כי יש להם דו פרטנר אחר, מה? כי יש להם דו פרטנר כאילו שונה, מה?
אתה יודע, זה לא בהכרח זה שהם באותה קבוצה עם זה. אבל צודק. אטלנטיס... זה מעלה יפה. אטלנטיס נגיד יש לך את קינזל ויש לך את וילקס, אתה מבין? בוא נראה את הפרייז. אני לא הספקתי הפרייז להיכנס פול אחי, כי מטורף. לא שיחקתי. 10 מיליון דולר? מה 10 מיליון דולר? ויקטור רויאל אחי, 10,000 דולר, זה לא סליחה. 10 מיליון, זה 10,000, זה 10,000. די. ואתה עולה לוורד קאפ שאתה מקבל 50,000 ישר, כאילו ישר אתה מקבל 50,000. אבל אתה צריך להיות בטופ 4, נכון? טופ 4 שזה 8 אנשים עולים לשם. רק 8 אנשים עולים לטופ? רק 8 אנשים עולים לוורד קאפ כל שבוע. טופ 1,000 זה 200 דולר, סביר, סבבה. טיל, מה, 200 דולר, זה 800 שקל. זה המון כסף, כן, כן. יאללה, בהצלחה לכולם. תחשוב ש-1,500 סטרים. 1,500 זוגות עולים כן. לתחרות. אז תחשוב ש1,000 מהם כבר מובטח להם 100 דולר. זה כאילו, אתה מבין? כמעט כולם מקבלים את הכסף. אני עשיתי אתמול 6 מה, משחקים, 500? זה מה שהספקתי, עשיתי 6 משחקים, 40 נקודות. נייס. כאילו, היה צריך 62 נראה לי בשביל זה. לא הספקתי אחי, באתי מאוחר הביתה, חשבתי שהטורניר ב7 והוא התחיל ב5, היה לי שעה ונחתתי כל כן, הוא המשחקים התחיל בטילטד ב-5. אחי. כמה קלים עשית? בטח המון, לא? 7-8 קילים אחי בטילטד היית עושה. הגעתי ל-40 נקודות. כאילו, הורג ולא לא ממשיך עד הסוף. כאילו, עושה כן, כן, קילים ויוצא, ויוצא. הורג כן. כן, לא יוצא, פשוט מתאבד עליהם. כן. מה אני אדרה? עם מי היית? מה? הייתי סתם עם מישהו מהצופים אחי. באמת. כן, לקחתי מישהו מהצופים, לא היה לי דומה. אבל יפה. מייק, איך זה להיות פרו חולה עליך? דסטה. אבל מה גרוע? למה אתם משקרים לו? אני גרוע. תום סגן הוא השחקן הכי טוב. קלעת בול. מייק, יש לי גם דודים בעוטף עזה, אז זה לא בטוח אם אני אבקר אותם בזמן הקרוב. אתה תבקר אותם אחי. או-אה. גם עוד אנשים עלו לגמר, עכשיו הם במשחק. הייתי אומר מי, אבל לא מכבד. מייק, אני בדרך כלל לירושלים ותפס אותי 30 אזעקות, 10 דקות הייתי על הזפת, כן. אם אתה נוהג אחי ויש אזעקה, פשוט תרד מאוטו, תהיה רחוק מאוטו לפחות 5-6 מטר ותשכב ותשים את היד על תחשוב הראש. שאם נוחת טיל ליד אוטו, כאילו על אוטו, אז זה בתכלס פיצוץ מטורף, לא? לא בהכרח. מה, זה אבל... רסיסים. זה לא פיצוץ. אבל הרס- גם פיצוץ, אחי, זה פיצוץ יהיה משוגע. פיצוץ, כי יש אבל את הפיצוץ לא יהרג אותך כמו הרסיסים אחי של הוא הטיל. לא חשוב, הרסיסים אחי. פשוט תרוץ אחי, תרוץ 10 מטר מהרכב, סבבה? טוב, אחי, אני הכי טוב. שכב על הרצפה וזהו. וישכב על הרצפה ושים את הידיים על הראש, הכי חשוב הראש. כן, כמה רסיסים על הידיים, אבל זה שזה לא הפקודות, תרסיסים מה- על הראש. עליי? אצלך אין אזעקות, לא? לא, אני בת ים אחי, אנשים נוחתים פה. וואי, אני גרוע היום. למה שתעשה סטרים סנייפ, אחויה? יש לך כדורים לשטגן ו-SMG, ידיגה? בקטנה כאילו, לא. לא... SMG יש לי 50. כולל. עוד אנשים נחתו עכשיו ממול, אני מחפש שוטגן טוב. הם פה אחי. וואו, אין לי כדורים, אני חייב כדורים. בוא, נעשה קצת טוב פה. ראי פה גם, לא משנה. כן, הוא הגיע משם. פגעו 20, 40, אין לו שילד. איזה? צמן? עוד 20. אתה שמה. הוא קפץ עם לאנצ'פד, הוא באוויר. פגעו 38, עוד כדור, אדיגה. אין לי כדורים. איי, בלט. הוא 1 HP אחי, נשמע שהוא 1 HP. זה ב-14? 14? עוד אנשים באים, אני עם כדור אחד. שלי על... אדיגה, אני צריך את העזרה שלך. אני בא, אני למה? בא.
רוח. אני. ברחתי ממנו, אין לי כדורים אחי, אני עם כדור אחד לשעת גם, ואתה לא רוצה, אומר לי יש לך משל מלך עם 16. איזה כדור אתה צריך? עוד אחד עכשיו פורץ. נוק. תן לי את העלות שלו. יש לך פאמפ? לך. צריך את הפאמפ? נוק, ככה. שים את המתקת הזה, מהר, שים את המתקת. כן פייר. מאוד פשוט. יש פה עוד אנשים אני חושב. כן, הנה. זה הם מחיים אנשים פה. החיו אותו. סליחה. אמיתי? נו. יש עוד, אל תדאג. ועוד לוקח לי את הלוט גם. אני? לא, סבתא שלי. טוב אתה. זוז מפה. צריך מטריאלס. אין מטילה. זוז מפה. יש עוד 2, זהר. הם פורצים, אדיגה. הפגוע, אין לו שילד, אין לו כלום, הוא לא, הוא 1 HP. הבנוק. עליי, בטח עליי, כולכם עליי. חיים קשים. אחי, הוא רץ אליך ועזב אותי, סכן. אני יודע שהוא עזב אותך, הם רוצים אותי, מה אתה חושב שהם רוצים אותך? אני שם מתקיט, חכה. אחי, זה מעליב אותי, מה? רוצים? לא. הפסקת אש! הם באים מהר. תחזיר את הבניות. תחזיר את הבניות. לא אחי. תאם אותו! מה לפינן? תבנה אתרים. אחי. נשמע, היית מספיק להרים אותי. אומייגאד. תבנה. לחץ עליי. לא, דפקתי לו 130 מטר. אחי, כל השרת פה, למה אבל? אחי, אני 8 קילים. תסתכל, 40 HP. לא. כמה גנבת לי? 5, 6. בלי מע"מ. אי אפשר לנשום אחי, מה זה? מה יש מה? שים צור. מילים, אין לי זמן. מה איתך אחי? זה עצוב, באמת זה עצוב. רק עם הסטרים סנייפ אחי, אי אפשר לנשום. למה אבל? מה? כאילו, מה כיף? תתביישו לכם. תתביישו לכם. להגיד. קצת כבוד, מה, אתם ילדים כאילו? זה פשוט קל. אתה מפסיק את השרתים וזהו. קליל ביותר. הכי טוב, כאילו זה... מייק, עוד כמה זמן, עונה 9? 3 נראה לי, כן, 3-4 ימים בערך. אדיגה, אולי תעשה לי משימות היום? היום? היום, מחר, כאילו לפני שזה נגמר. אתה משלם לי? שלם לך. מה? סתם. אני מבטל לך. אתה אמרת לי. אתה ביקשת. כן? אתה רוצה לך תוכיח, אחי.
תוכיח, כל הודעות אחי בוואטסאפ ובדיסקו. שחק פאבג'י שרת פרטי, תן להם בנים וזהו. מי ישחק פאבג'י אחי? נפתח שרת פרטי עם שתי אנשים. אין לי שרת פרטי בפאבג'י. מעוניין ביוטיובר נגד יוטיובר? מה הכוונה אחי ביוטיובר נגד יוטיובר? מה? סתירות, בוקסים, אגרופים, מה? הולך על זה. סתם בזבז מדורה, תראה מודיק את המדורה. עכשיו מקבל סנייפר ואז לא יהיה לו. אני רוצה שווארמה אבל אני לא יכול כי סגור. מייקי יהיה היום סקימים לו אחי, מי זה? עזוב, אם אני הולך איתך מכות חוזה וכיסא גלגלים לצפון תראה איזה יד של שור. למה שאני ארביץ לך אחי? זה לא אני נודר. מייק, אני פעיל או לא? דסטה? סבבה. בוא נגיד שאני לא יודע מי אתה. גם אני לא יודע מי אתה, זומבי. אתה זומבי, לא? הממד הזה מכוער, אני רוצה כבר החוצה. לא דיברתי אליך מייק, מצטער אחי. מה איתך סטיקי? מה, אתה יודע מי אני? כן. כל יום אתה פה. אלעד, תודה לסבא אחי. אני צריך ללכת לאכול, אז ביי בינתיים. תיאבון אחי. אוקיי מייק, עברתי היום ליד הבית שלך. איפה? אני מפחד, יש לנו הרבה אזעקות ברצף. כנס למקלט אחי. מייק, היה אצלך אזעקות? לא אחי. באזור המרכז אין אזעקות בינתיים. בינתיים, כן? לך תדע מה יקרה. אבל נראה לי אחי שהרחיבו את הזה. רגע, אח שלי יתקשר אליי. נראה מה הוא רוצה. רגע חברים. תודה על הסאב, ירין. מה שבטוח השם משפחה שלך זה... דיסטיין, תרגיע אחי. אחי. כן. מה? למה יש? רגוע אחי, הכל טוב. אולי עוד מעט. גדרה? בסדר. עוד לא הגיע לפה, לא נראה לי שהם ירחיבו אחי. יהיה הפסקת 9 אני מאמין בלילה. אחר רמדאן אחי הם לא ימשיכו. לא ימשיכו אחי. לא יודע. טוב, אולי אני אעבוד מהם, בסדר? ביי אחי. דסטה ארמני אחי. אני הכי פרו בעולם.
אה, מה ביבי עושה עם המצב הנתון, הוא לא באמת יכול לעשות משהו. זה לא שהוא לא יכול לעשות משהו, הוא יכול לעשות הרבה דברים, אבל השאלה הוא, האם הוא כן ייתנו לו לעשות את זה. כי בסופו של דבר זה לא רק החלטה שלו, אחי, זה החלטות של הרבה אנשים. לעשות את זה תמיד אי אפשר, אחי, כי יש לך את היכולת ויש לך את הציוד הנכון והכי חזק שקיים. יכול בשניות, אחי, אבל זה לא קורה. זה לא עובד ככה, כמו שאתה חושב, או שכמו כולם חושבים. זה לא קל, אחי, לפתוח מלחמה. מלחמה זה עולה הרבה. תעלה בהרבה כסף, גם באנשים, גם בהרוגים, גם בהריסות, גם בכסף. זה לא סתם להיכנס למלחמה וזהו. מלחמה זה, אחי, זה נטו קצת כסף, אתה סוגר בתי עסק, אתה סוגר בתי ספר, אתה מכניס את העם שלך ללחץ. מלחמות מביאות גם כסף. לא תמיד, אחי. לא תמיד. קוסומו כל הכסף, אחי. רוצים שקט, לא רוצים כסף ולא רוצים מלחמות. תן לנו לעבוד ונעשה כסף. הכסף שהם מביאים זה מביאים בשבילם, לא בשבילנו, כן? אתה לא מקבל שקל מהכסף הזה. יאללה 2 נגד 2, חברים, לפרוץ, קדימה. שאון! ודורטי, קדימה, חברים, לפרוץ, קדימה. אדיגה הלך? לא יודע איפה אדיגה. אני עוד 10 דקות הולך ללמוד לבגרות מחר. יש לך בצלחה, אחי. למה אתה לא מעלה סרטונים? וואלה, אחי, כפר עליך, אין לי זמן לסרטונים, אחי. לשבת ולערוך סרטון ולהעלות אותו ליוטיוב, אתה צריך הרבה זמן לזה, ואני אין לי זמן. אני בן אדם שעובד, אם לא 10 שעות ביום, 12 שעות ולפעמים 15 שעות, אחי. וכל שבוע שעבר לא הצלחתי לעשות לייב רק בגלל העבודה, אחי. הפרנסה שלי זה לא יוטיוב, אחי. אני מתפרנס, אני עובד. רק עושה לייבים, אחי, בשביל הכיף, בשביל אתה יודע, זמני הפנוי. יאללה, ג'י ג'י. אדיגה, where did he go? אני? כן, איפה הלכת? התנתקת מהמשחק, לא? כן. אני גר בגן יבנה, יש אצלנו מלא אזעקות. ביבנה? באמת, זה ממש קרוב אליי, זה 25 דקות. לא דסטה. הולך אלירן. חבר'ה, קוד הבא זה 7913, 7913, זה קוד הבא. מייק, שלחתי לך טיפ, תודה רבה לטיפ. נראה אם אני יכול לקרוא אותו. הולך אלירן, שלום אחי. נוזס שולח היי, שגב מייק, דבר ראשון, לא תהיה הפסקת אש וביבי די קבוע בעצמו, גם ראש ממשלה וגם שר הביטחון, הוא מתייעץ עם עצמו. טוב. חכה ונראה. מה, אם הם רוצים מלחמה, בתמורה שיהיה סוף לזה, אחי. אם אין סוף, שלא ייכנסו למלחמה. מייק, מה היית בוחר במקום הדרמגה? אולי בונסר? התגעגעתי לבאונסרים.
אני יודע, אלירן. תהיה במרחב מוגן, אחי, כנס למקלט, תשמור על עצמך. מייק, תקרא את הטיפ שלי. אורל, לא ראיתי, אחי. לא קיבלתי כפרה עליך. רק 2 יש לי. משגב ובנוס. איפה אוכלים? אל תגיד. כל מי שסובל מהטילים שבאים מעזה עליכם, תדאגו, הכל יהיה טוב, זה ייגמר, רק תשארו ממומדים ואתם תהיו בסדר. כן. אני נכנס בדבר הזה וזה לא נותן לי נקודות. במה אני צריך להיכנס בזה? במטוס? אין מטוסים. שאלתי אם יהיה לייב פאבג'י מתישהו. לא נראה לי, אחי. I don't think so. אדיגה לקח לי את הפאמפ למעלה. Fuck you, man. ראיתי את זה? כן, בטח שראיתי. טראמפ כחול. גם פאמפ וגם דרמגן? מייק, לך תביא להם למוח RPG. אם היה לי RPG, אחי, הייתי עושה את זה מזמן. תגיד למצח, לא למוח. כי מהמצח זה ייכנס למוח. באים אליך, דיגה מאחוריך. משתיים עליי פה. אחד נוק. השני פגוע 39. רגע, חכה לי הדיגה שלא יסיים אותך, חכה לי. זה יסיים. אני יריתי עליו, עזרתי לך, ימני. נכון. רגע. נכון. אוקיי. אחת? זה מגיע סט עם 4. כן. תלוי של איזה חברה וכמה מגה פיקסלים וכמה... צריך לשבת על זה. בגלל זה. כן, בגלל זה. צריך לשבת על זה. נכון, צודק. אני גם אמרתי את זה לשכנה פה למעלה לידי, שצריך מצלמות שם בבניין. נכון, אני אמרתי לה, כן. לא, זה העבודה שלי. זה מה שאני מתעסק, כאילו, זה מה שאני עושה כל יום. כן.
כן, זה 4. גם לבניין זה אי אפשר לשים עצמה אחד. בחוץ אחד, בכניסה, ואיפה? כן. כן. אני אראה לך דוגמאות וזה, ו... לא מאמין שלחתו עלינו. כל מה שצריך, ואני אגיד לך גם את המיקום הנכון שלהם. ואיפה צריך לשים אותם. ואיפה המערכת שלהם גם תשב. איך? נכון. נכון, זה בתוך המקרה, צריך להיות. נעול כשאף אחד לא ייגע בזה. שלא יגנבו את זה. כן. תיסע להם מהחיים. או באחד הבתים, אבל את יודעת, כל עוד שאת עולה בקומות ושם את זה באחד הקומות והבתים, זה עוד יותר הערכות של כבלים וזה עוד יותר כסף. כאילו, אם המצלמה תהיה למטה, צריכה לעשות לה כבל עד למעלה. בסדר. בייק, זה. זה באמת שבן זון. נכון, זה אמור להיות במקלט, זה לא אמור להיות אצל אף אחד. חס וחלילה פורצים לך לדירה, סתם ולוקחים את ה-DVR, זה לא יהיה מצלמות, זה אמור להיות במקלט, סגור, נעול, שאף אחד לא ייכנס. כי דבר ראשון שהם עושים, גונבים את המערכת הזאת, את ה-DVR, ואז לא יהיה מצלמות. כי הכל מוקלט שם. כן, מתי שאת רוצה אפשר לשבת על זה. אני תמיד אחרי שעה 4 אני בבית. הבנתי. זה בסדר. אני שמח שהצלחת להעיר את מייק כשהוא AFK. כן, זה כיף להרוג אנשים שיהיו AFK. את רוצה היום כאילו? אני עוד איזה חצי שעה ככה בערך. טוב, בסדר. אין בעיה, בסדר גמור. למחר, איזה שעה את רוצה? אין בעיה, סגור. בסדר. בסדר. למה שלא? סגור. מה אכפת לך מזה שהוא עושה לייב? הולך אחלה ערב, תודה. חוץ מזה, אחי, יש פה אנשים שצופים, שהם בזמן המלחמה צופים במייק, אחי. מה? זה לא טובה, זה לא רע. לא, מישהו כותב למה אתה עושה לייב שישראל באמצע מלחמה, כאילו. למה שלא? מה הקשר? לא הבנתי, מה הקשר מלחמה ללייב? אחי, אתה עוזר, ולא כל דבר להפך. שקורה במדינה או שכל דבר, או כל חג, מה אסור לעשות לייב? מה הקשר לייב, אחי? אחי, ראית איך זה? מה אנשים זה שפרסו? הטמטום הזה? לא, זה בן אדם טומטם שרשם את זה. אני צריך מתקיט הילים, מדאיגה, אין לי כלום, אחי. כך. ראית את זה? מי שבא אליך? כן. אחי, שני אני אנשים באו מסתכל, אלינו. אני לא הייתי מהעכבר. אחי, הוא עזב אותי, הלך אליך והרג אותך. קולט, אחי, את הרמה? תעשה בוא. אשתי פה, שלום, בייב אתה ברמקול, בסדר. ביי, טריפט. כן, כן, אחי, אני לא מרוכז, סליחה. אל תצעק. מדאיגה, אל תצעק, תתקבל איזה דיגל למצח, אחי. אחי, אתה לא מכיר אותי. אתה לא מכיר אותי. אני גם לא רוצה להכיר אותך, אחי, אתה היית חבר של אליאסו. מי לפי דעתך יותר טוב, דדקשן או זיגי? מאיזה בחינה, אחי? יותר טוב במה? מייק, אני יותר פוחד על אח שלי כי הוא עומד ליד הגדר כדי להגן עלינו. הוא בצבא? אנשים שנלחמים. עזוב, אני הולך שמאלה קצת. נראה לי אני רוצה להיכנס לפייט הזה, כי אני צריך לוט, אחי. יש לי שתי דראם גנים, אחי. לא, איך ראיתי שזה שתיים? אחד נפל למטה, אחי, וקיבל פול דמד. הלכת אותו הדיגה? אפשר את הזה שלו? את הכדורים שלו? את ה... עליי, אחי! אומייגאד, לא יכולתי לבנות פה.
תראה, זה שם, בייב, רעב, להצמיח לך פיצה? לא, לא רוצה פיצה, חיים שלי. הפיצה האחרונה עשתה לי שלשול. אבל אני רעב, אני אשמח למשהו, כן? אי אפשר לבנות שם, אי אפשר, אי אפשר. בגלל זה הרג אותי. עזוב, עזוב, רק תריב. אני לוקח את השוטגן, את הסנייפר, את ה-16 ואת המיניז. או, אין לך כלום, אה? כן, הכל, אחי. כאילו יש לי, כן? אבל... סליחה. סתם ירית? יש פה איזה קמפפייר או משהו? יש לך כדורים ליד? אדיגה? כדורים ליד, כן, יש המון, אחי. המון זה טוב. שנייה, איפה העלות של השני? הרגת אותו? נחתום. איזה יופה. כל הכדורים לא פגעתי. יש עוד אחד פה למטה, אדיגה. יש פה דרמגן כחול, אחי, אם אתה רוצה. בוא עליי. זה, טראפ. אני צריך את האילים, את המיניס. יש פה אחי. אני אשמח לכדורים ליד, אחי. אני ב-30. אני גם מדהים לך פה. יש לך מדקיט, משהו צד- קמפפייר? כן, יש לי קמפייר אחד. קח את הבנדיג' פה, קח את הבנדיג', שים את הבנדיג'. אני אוהב את המיניס. זון. לקחת את המיניז? כן, לקחתי. תספיק? מה יקלך למסעדת ספייס? משהו אחר? מה זה משהו אחר? רגע... לא עבודה. נייק פה. אני בא. מספיק רק 50. איך אני מרגיש שבאים אלינו? קצת טראפים, משהו. קח מייק. קח את הטראפים. לא. יש. הוא זה. רואים. טוב, אתה. שניהם? תותח אתה. זה יש פה טראפ איפה ששם פה איפה שהוא. אחי, איפה לא ראינו את הטראפ? איפה זה היה? בוא למעלה מצד שמאל. יש שם צ'אג, אחי, אני מרים את הצ'אג. כן. קח את המיניז, אדיגה, אוי. קח את המיניז. יש מיניס. זה מהטראפ, אה? מה, כנס לזון. אני לא אספיק, אחי. אני לא אספיק. עזוב, אני אספיק כל טוב. תסתכל מה נעשה, בוא לפה. עצור. אני שם צ'אג. אני מחזיק רגע, את ה... יש לי שיחת טלפון, שמור עליי. שים. שים. מייק! שמור, עוד שנייה. שומע. זהו. הרגתי אחד.
שם ביג. תן לי אותו. לא היה לי כדורים בדרמגן אחי, איזה... היה האחרון? כן. נייס! רגע. GG. אתה יכול להקדיש בשבילי שתשים שיר? אני לא שם שירים אחי. כן חנה, כן. אין בעיה, בסדר גמור. יום שלישי בשעה 8. אוקיי, קומה רביעית, נכון? לידי, נכון? בסדר גמור, אין בעיה. ביי ביי. GG, אדיגה. GG will play. הדר פולש, תודה על הפלישה, הדר. Thank you. אני עושה עוד משחק אחד. למרות שאני לא יודע מי זה, אבל אני אזרום. תודה על כל אלה שבאו. צריך את זה מאוד. יאללה חבר'ה, שעה טובה. תעשו סאב, תעשו לייק, תפעילו את הפעמון. קוד בחנות, הולי מייק. שימו רדי. חבר'ה, הקוד זה 8130. כנסו כולכם, מוזמנים. וואו, אין לי סוללה בטלפון, פאק, מן. אדיגה, קום תביא מתן, קום. יאללה, אני זז, סתם. איזה מתן יש לך? נוחתים איפה שרוצים? איפה שאתה רוצה, אחי. איפה שאתה רוצה, תנחת. לא עלינו, ותנחת, רגע, חבר'ה, אחי. אני רק מביא את המתן. מביא את המתן. מי שישמע, אחי. איש עסקים. אל תגידו לה, אל תגידו שאני מקלל את מייק סתם. שאני מלכלך עליו. אל תגידו. טוב. Hey, Sticky, hey. Hey, what's up, man? What's your problem, man? Get down! קרס, לא קרס, סתם את הפה, לא קרס, שום דבר, יאללה שימו את הקוד. ומתחילים. על העדן. קוד בחנות, הולי מייק, כמובן, נשמח מאוד שתשימו את הקוד שלי בחנות. אתם שוכחים שזה מתאפס כל שבועיים, ואז... אתם לא שמים את זה בחזרה. מה עם שמפו? מחר את המשחק? מה? מחר אתה רואה את המשחק? איזה משחק? מי משחק? ברצה ליברפול עוד פעם. יאללה, תעזוב אותי, כשאני משחק בביצים מישהו מסתכל עליי? אחי, הם הפסידו 3-0, אז אין... שיפסידו, מה אכפת לי? שברצה תנצח, אחי? מה יש לך? כן, לא. בטח. זה לא...
יאללה, קפוץ. רק ברצה תיקח את האליפות. מגיע ליברפול, אחי, שתנצח. איזה ליברפול? אחי, הם הפסידו שנה שעברה בגלל קריוס. אתה מדבר איתי סינית, אחי, מי זה קריוס? לא, זה... מרגיד... זה, ליברפול, שנה שעברה, לא ראית? לא. ליברפול. בוא תנחת לידי, כל משחק אתה נוחת בסוף העולם, בוא. בוא, יא מניאק. пожалуйста. מה שם? Спасибо. Спасибо большое. תראה את הסקין הזה איך הוא זוהר בלילה. אבל יש מישהו פה למטה קופץ. מישהו בא אליי. בוא אליי אנשים, אחינו. איך הוא יצא לי עם הבניות? איך הוא יצא לי עם הבניות? אני בשוק. מדיקה, what you doing, man? כן! לא עומד? כן! כן! סיים! איזה גבר אני! יש לו לאנשפד, קח אותו. מאחוריך. קח את הכרטיס שלי קודם. מה, לאחד אותך? בטח. בטוח. מייקה, אתה לומד רוסית? אני לומד הכל, אחי. מה שאני שומע אני לומד, אחי. בת ים מלא פה רוסים, אחי, גרוזינים, קווקזים. כל היום אתה שומע פה רק ברוסים. היום הייתי בעבודה בבת ים בעירייה, אני עובד, יצאתי כזה לאוטו, ואז מישהי, רוסיה, יש לך כבלים? זה כבלים של מה? אוי, בלט, יש לי מלא לך כבלים באוטו זה. לא עובר. איזה כבלים את רוצה? בטריה לא עובדת, אוטו קטנצ'יק, אוטו קטנצ'יק, זה לא עובד. הלכתי, הבאתי כבלים, נעתי לה את הרכב. אולי תפיק. כן, איתי. שלום, התגעגעת, גם אני. מה איתך, אחי? אתה טוב? אוי, שנייה, לא. אדיגה, אתה עושה הרבה שטויות ואתה עומד למות ואתה לא הולך לחיות אותי. אתה מודע לזה. תעשה פלנק, אחי, תעשה פלנק מימין, לך תחיה אותי, לך. כן. רק צרות, אה? כן, היא לקחה את הילד שלה לגן, מה שהבנתי ממנה, ואז השאירה את האוטו דלוק, לא יודע, משהו באוטו דלוק, וזה התרוקן תוך כמה דקות, האוטו תרוקן, הפיאט הקטנות האלה. עזוב, הוא פורץ אותך. זה סטרים סנייפ, אחי. אין לך בניות גם אתה. אומייג, סוכה. בסדר, בוא נדבר על זה אחרי זה, אחי. אחרי זה אנחנו לא נדבר. בלט. איך הוא ידע שאני שמה? סטרים סנייפ. מה אתה חושב שהם פרוז? הם לא. הם סוג של וול-האק, אחי, שמסתכלים בלייב ובאים, אתה מבין? אבל וול-האק בדיליי. הולך לתת אחרי המשחק הזה נראה לי אני אלך, אני אשב קצת עם אח שלי.
חבר'ה, מייק יוצא לפני זון שני, אז תסיימו את המשחק. לא, לא, מה? פרצו אותו, סטרים סנייפ. מי שרגע הוא... מתי עצמאות? רביעי או שלישי? שלישי זה יום הזיכרון, יום רביעי זה עצמאות, ויום חמישי זה... לא, כן. יום רביעי זה חופש, נכון? רביעי יום זיכרון, כן, גם חופש. לא, יום זיכרון לא חופש. זה עובד. מה? ומתי? יום זיכרון עובדים, אחי, מה? חצי יום, לא? לא, אני מתכוון ללימודים. חמישי חופש. לימודים לא, אחי, עבודה זה לא לימודים, כן? יום חמישי חופש, יש לנו חופש ארוך, חמישי, שישי, שבת, יפה? שישי, שבת, ראשון. הולכים. ביום רביעי זה בערב. יום רביעי זה חצי יום? אחי, יש לו טבק כזה. זה כזה יום בא. הזיכרון חצי יום, חמישי חופש. כאילו, אמן, רביעי ימות. חצי יום, חמישי חופש, הבנתי. יש לך איכות טיל, תודה לך מרקוס. איזה... האיכות אצלי כמו אצל מיסטר שיבולת, נכון? אם לא יותר. שישי אני לומד. מה? מה זה? מה, איך המחשב מתקדם? וואלה, עדיין מחכה לחלקים אחי שהגיעו. אתה יודע, עכשיו חגים, היה פסח, ועכשיו היה כאילו השואה וזיכרון, ועכשיו עצמאות, אחי, הכל זה מתעכב, כל המשלוח הזה. כאילו פה בארץ. יש לי משלוח שהגיע מאמזון לפני כמה ימים, אחי, עד עכשיו לא משחררים את המשלוח, אחי, רק בגלל החגים. מה, מאמזון? מה שלך יותר טוב. אני סתם הסתלבטתי. כן, אמזון. אבל... נמשיך. למה, כמה זה עלה? מה? כמה זה עלה? כמה מה? כמה זה עלה, המוצר? $30. ברגים קטנים, אותם, ברגים וזה. אבל... יש בתשיעי יום הניצחון לברית המועצות. מה אני קשור לזה? כמה עולה בערך מסך ירוק? תלוי אחי. יכול להזמין מסך לבד בלי הסטנד שלו, ויכול לעלות $20, ואתה יכול גם לקנות מסך ב$100, כן? תלוי איזה מסך אתה רוצה אחי. אני קניתי מסך אחי 6 מטר אורך, 6 מטר רוחב. נסה לפות כל החלק. כאילו גזרתי אותו עם מספריים. פשוט כשהזמנתי אותו לא הסתכלתי טוב, חשבתי זה משהו שם במטר וזה היה בפיט. אמן נקפוץ לשם. שמעת את זה נכון. מייק, נכון, אתה אוהב אותי? אני אוהב את כולם אחי, מי שאוהב אותי אני אוהב אותו. למה? אני לא אוהב לצנות אנשים. אבל מי שעושה לי רע, אני אשנא אותו. נראה לך שמפו? איזה שמפו יש לך תגיד לי? משהו נגד קסקסים? אני גם צריך. אין זה אחי, השיער שלי אחי, אתה נוגע, אני לא מרגיש את השיער אחי. אף. יש לך שיער דליל, כמו רוסיות. אתה מבין מה זה? ראש וכתפיים? מה איתך ליאור? אני אוהב אותך, תודה רבה. מייק, אני הרגתי אותך ומת עליך נשמת תאורה. הכל בסדר, ג'ורד הגיימר. למה אתה עושה סטרים סנייפ? למה? גם עברת לי את הבניות. מייק, יום רביעי, יום הזיכרון, לומדים חצי יום ובערב זה ערב יום העצמאות. קיצר, אני יום רביעי חצי יום, חמישי חופש, שישי חופש, שבת חופש. מפה, מהדרום, שמרו על עצמכם. נכון.
אם המצב יתדרדר ויהיה יותר גרוע וממש כאילו עד הסוף וזה, אני אפתח את הבית שלי לאנשי הדרום, מוזמנים לבוא אליי. אני גם? אתה בצפון, מה אתה קשור? לא יודע, סתם. פותח את הבית, מה? הבית פתוח אחי, אתה לא צריך לפתוח אותו. את בכלל בצפון ליאור, כן, אני הייתי גר בצפון. אני עברתי את המלחמה ב-2006. כמה טילים ירדו בנהריה, אלוהים ישמור. במה? ולא היה כיפות ברזל בזה. לבנון? כן, והטילים של חיזבאללה יותר חזקים אחי. יותר איכותיים, מה? הוא מת. מה איתך מרקוס? תענה הוא בבקשה מת. למה, ליאל? בטח שימות. מייק, מה קורה? עכשיו ראיתי את הלייב, שלום פבלו. אני 5 דקות מנהריה. מייק, אני מה זה מצטער שלא אח שלי, נרדמתי, אתה יודע שאני פעיל, בדרך כלל בלייב, הכל בסדר אחי. לישון זה גם טוב. לייבים יש כל יום אחי. הכל בסדר. הוא חי. אני לא שרם במרכז. בוא נראה ליאל מה רשם, אני אענה, מה המשימות של הסקינים בבקשה, אין לי מושג אחי, לא התעסקתי במשימות, אין לי שמץ של מושג. מייק, יש לי עדיין סיכוי לחזור למוד? לא. טוב, כמה זמן לראינו את ליאל פיצה בלייבים. שלום שלום. הלכתי לישון ב5 בצהריים, קמתי לפני איזה שעה. דפקת ג'וינט והלכת לישון אתה. אתה נשוי? כן אחי. מייק, אתה מזמין אותי הביתה שלך? אתה מוזמן, אין לי רן. למה שתרשום שאני נשוי עדי סטייל? אולי לא בא לי לרשום שאני נשוי, או להגיד מה מצב אורל? עזוב אותה. אל תענה בשמי עדי סטייל. עזוב אותה. לדעתך יש סיכוי שחיזבאללה יתחילו גם לתקוף? לא. דיסטייל לא אוהבים אותך, דיסטייל לא אוהבים אותך. לא, זה לא יקרה. ואם כן זה יקרה, זה אסון. למה לא שם תהיה מיץ? מלחמה. לפי דעתי חיזבאללה אין להם שום אינטרס כרגע להיכנס למלחמות. הם עסוקים בדברים אחרים. וכל המנהלות שהם בנו וזה, ושתכננו עליהם, כל הפח. כרגע אנחנו מחרבנים וכל החרא שלנו עובר דרך המנהלות האלה. אחד לשני כבר 3 פעמים. אין סיכוי שחמאס יגידו לחיזבאללה לעשות עלינו קטלה שגם יפיצו פתאום. את מדברת איתי כאילו את משחקת פורטנייט. מה זה למה ש- טימינג אחי, מה זה? יעשו עלינו טימינג כאילו? לא, זה לא קורה. מה שהג'יהאד האיסלאמי שרוצים, זה לא מה שחיזבאללה רוצים. שני ארגונים שונים שהם לא אוהבים את אחד את השני. קודם כל חיזבאללה זה ארגון שהם שיעים בכלל. הם מוסלמים אבל הם שיעים. וכל הג'יהאד האיסלאמי הם סונים, הם שונאים אחד את השני. הם אף פעם לא יהיו ביחד. הסונים לא אוהבים את השיעים. וגם את השיעים לא אוהבים את הסונים. הם לא שהם שונאים, הם פשוט... לא, הם שונאים אחי. לא. הם שונאים, הם לא אוהבים אחד את השני. מאי, גם לך אין קליטה בטלוויזיה? וואלה אחי, אני לא מדליק טלוויזיה בכלל. לא יודע מה יש בטלוויזיה. יש לי טלוויזיה בסלון עומדת הכי יפה, לא מדליקים אותה. לא יודע, קטלות וזה, לא. רגע, קטלות. היום בשיעור 3 רציתי לשירותים והמורה לא הסכימה, היה לי דחוף אז טיפה ברח לי ואז היא הסכימה. איזה גבר.
היית משתין לה בכיתה, תגיד לה, יא בת זונה, ביקשתי שירותים. היית משתין לה בכיתה, תגיד לה, אימי, חושב שאני משקר? שפעם הבאה, כל פעם תגיד לה שירותים, תגיד לך, לך לשירותים. להשתין בבגרות. בואי, קורא לך, אתה יכול לשחק איתי בשרתים, בדו, בבקשה, קוראים לי פפירוס 782, לא נראה לי אח שלי, כי אני כרגע בדו עם אדיגה סטייל, אדיגה, סליחה. כן, למרכז נראה לי יהיה תכף. לא. יש לי פיפי והמורה תגיד לי, לא אסור לך ללכת להשתין? אללה, מוציא אותו ככה, מנפנף אותו באוויר ומשתין על כל הכיתה. או שאני הולך ללוח איפה שהיא רשמה את כל השיעור ומשתין על הלוח, מוחק לה את הכל. מייק רוצה דו טורניר 300 נקודות? איפה זה? על מה אתה מדבר? אין טורניר עכשיו. מה הולך? סמרף! מה קורה מייק? ערב טוב, ושחמאסניקים ילכו קיבינימט, אמן. הוא מת. שלום ג'י קיי, מה העניינים אחי? פה טוב? אלירן צוחק, יא גבר. מייק, הייתי בטיול שנתי ואני השתנתי באוטובוס בשקית וכל הבחורות ראו. וואי, אם השקית הייתה מתפוצצת, איזה צחוקים. היום ראיתי סרטון, שלחתי אותו לפלא גיימס, שלחו לי סרטון בוואטסאפ, מישהו עלה ברכבת עם כמו תיק כזה בצבע ירוק, קצת גדול, הוא ישב באוטובוס. עכשיו, סליחה, ברכבת. הרכבת בחול זה לא כמו שאצלנו פה בארץ. הם יושבים לא אחד מול השני כמו שפה אצלנו, הרי בצדדים כזה. והוא שיחק אותה שהוא מתאפק כזה ובא לו ורוצה לחרבן ולא יודע מה, ויושבים שם מלא אנשים מפוצץ. לקח את השקית, שם אותו באמצע של הרכבת, פתח אותו, הוציא מבפנים מהאסלה, התפשט הבן אדם וישב בתוך ישב על האסלה באמצע הרכבת אחי, והתחיל לחרבן. כן, נראה לכם את זה עכשיו. רגע, לא יודע אם תצליחו לראות את זה טוב. בלייב, היי. כן, בלייב, מה? רגע. ג'י. לא יודע אם תראו טוב, אבל אני מאמין שכן. הוא פשוט ישב והתחיל לחרבן. אייס, פייד ניצח עם 9 קילים. עכשיו אתם רואים את זה בטלפון, אבל אם תראו את זה סליחה, בדרך המצלמה, אבל אם תראו את זה בטלפון ממש מולכם, זה ממש מצחיק. בא לך טיטי דולמי? משהו כזה לאחרון? בוא נראה, בוא נעשה עוד אחד, נראה. רגיל או? כן. אני יכול עוד משחק, כאילו. יאללה, שים רדי. 45. שים רדי. ראית את זה? טוב, הקוד זה 6431, 6431. זה הקוד. אני תושב הדרום ואני ואני מה? מבשרת שאתה סוטה. מי גאד. סוטה? שמישהו יענה לה בבקשה. מה הקשר סוטה אני לזה? לא יודע, אני מעלה לכם סרטון מצחיק, היא אומרת לי שאני סוטה. לי משמור, זה אנשים יש מהעולם הזה. מה אני מוג'ו? מה אני מופק? תקשיב יח, אתה יכול לתת לי שרתים פרטיים, קוראים לי פרש רוי, בבקשה, זה נורא חשוב. מה חשוב בזה אחי? מייק הולכים להקפיץ את אח שלי לעזה ובסיירת.
לו בהצלחה. נראה שיאן גם יקפיץ את אח שלי לגולני. גולני. הקפצות. יש חוקים? לא, אין חוקים. בלי סטרימפנט, באמא שלכם. מייק לא סוטה מהגבר לצערי. היא לא יודעת שאני נשוי ואני בן 29, מה סוטה? מה סוטה לא הבנתי. תגיד שאני פדופיל גם. אייק אוהב אותך יא מלך, שלום שלום סקורפיון יא גבר. אני רוצה לעשות גם לצופים שלי בגלל זה. כמה אתה יוטיובר? כמה סאבים יש לך אחי? כמה צופים יש לך בלייב? למה אתה מבטיח לצופים שלך שתעשה שרתים פרטיים אם אין לך שרתים? למה אתה משקר עליהם כאילו? אתה יכול להקשיב לי חלום? כן, מה החלום? מאי, כמה זמן הייתי בלייבים שלך? התגעגעתי כי היה לי אימוני נבחרת בטניס כל יום 6 שעות. דיים ברו! הצלחה אחי. מייק, אל תתחיל. יאללה, אני מחכה דארק זריז אחי. אני מחכה לסרטון סטאפ, יאללה, בעזרת השם בקרוב אחי. אבל וואלה, אין לי מצלמה, אני לא מצליח להרגיע מצלמה טובה לצילומים, אבל נראה לי אני אצלם את הסרטון דרך הטלפון, למרות שיש לי איכות מטורפת בטלפון. החלום שלי הוא להיות יותר מ-300 סאבים. וואו, איזה חלום אחי, שאפשר להגשים אותו בשניות כפר עליך. חשבתי יש לך חלום לזכות בלוטו, בטוטו, על הערף. מה זה החלומות האלה, תגיד לי? תגיד, החלום שלך שיש שלום בעולם הזה. החלום שתהיה הפסקת אש לאנשי הדרום. להגיע ל-300 סאבים אחי, אתה מדבר הגיוני? יאללה חבר'ה, אני מתחיל. מצטער, ג'ורד, אני לא יכול לחכות יותר מדי. מייק, רק ביבי. בוא נראה ביבי מה יעשה. אני עוד 7 סאבים עולה ל-300. תעשו לו סאב חבר'ה, מאמה מיה. תעשו לו סאב ועוד 7 סאבים. כפר עליכם, תגשימו לו את החלום. השחקנית שלי רצה לבד, נודר, דוקר. אני לא נגע בכלום, תסתכלו, הנה הידיים שלי, היא רצה לבד. באלכסון גם. הולכת ימינה. נעשה מלחמה? בחלום שלי שיהיה לי גדול. לזנד? סבבה. זה משחק רגיל? רגיל, רגיל, רגיל. מייק, מה עם השולחן? השולחן מוכן, אבל החלקים עדיין לא מוכנים, אני מחכה שיגיעו מחול. בזמן שהם יגיעו מחול, אני אעלה פוסט לקהילה שאני לוקח הפסקה. מה זה לוקח הפסקה? אני לא יכול לשדר למשך כמה ימים, כי אני עובד על הסטאפ וכל מיני בדיקות ובלה בלה בלה, לא יהיה לי פה מחשבים. ואז נחזור בסרטון חדש ובסטאפ חדש. תקשיב לי את זה ותתרום לי. תגיד לי, אמרו לך יש לי איזה חומר מיוחד שאני יכול להזריק לך אותו לתחת אחי, ואז הזין שלך יגדל. שמעת עליי? אני איזה פרופסור אחי. אתה יודע מה יכולה עליך. הגעת? מייק, פעם זרקו אותך בוואטסאפ? מה? לאן יזרקו אותי בוואטסאפ? מה, לחוץ לוואטסאפ כאילו? עשי שאלות. מה זה מייק? עם הפה הזה אני ממש ממזמז. מה? לא הבנתי סקורפיון, מה אמרת עכשיו? דיברת על אשתי? אין לי נשק אדיגו. ביי בוט. בלט, חזרתי. עד מת? נראה לי זה פבלו נודר. הוא רץ ללוט שם.
אחי, אין לי נשקים, אני עם 0 כדורים. בוא לבית הזה. סקוטמן, לא הבנתי מה רשמת מקודם, אחי. לא מייק! שברתי את הטראפ, כל טוב. זה שלי! באמת? כן. חשבתי שלא, אחי. איך הדבקת לו את הטראפ פה, אחי? לא יודע. זו השאלה. עוד אנשים? בוא אליי, בוא, כנס פה. פבלו. כנס פה. כנס אליי. שנייה. אני חייב שטגן, אחי. אם פבלו עושה לי סטים סנאפ, אני הורג אותו. אין לי שטגן, אחי. יש לי מה לשטגן? הליגה? לא יודע. מה היה בן? אלם. אולי תפלוץ, פבלו. הוא רחוק קצת. בוא מייק ביחד. אתה חייב קצת מטריאלס. הנה פאמפ. מה אתה אומר? זה מה אני אומר? הוא יורד למטה? בלק! מת, אנונימוס. פבלו זה פבלו. אני חושב שזה פבלו. Don't touch my loot. Thank you. רגע. אוקיי. אלבונוב. נו, איך יש לכם את כל השילדים האלה? הם שתי בניינים. וואלה, נכנסתי לבית עכשיו, מצאתי 6 שילדים, אחי. תביא שלי, היי. אתה לא אומר לי. לא ראיתי, אחי. זרקתי. אבל עדיין. שיחקת אבל ממש גרוע, פבלו. מייק, כל הכבוד, נקמת את הנקמותי, הוא זה שהרג אותי. באמת? אבל פבלו שחקן טוב. אני? כן, איך שבנית שם, אחי, לא יודע. מייק, התיקון האוטומטי שינה לו את המילה וזה דפק מייק, לו את רוצים אותי. המשפט. מייק רוצים. הם פה עליי גם. יש לו אותם זה... מה? אחי, קוסימה של המשחק הזה, מה, כאילו, מה, לוז? כמה אפשר לפגוע באנשים, אחי? ניססתי. תראה, 23 אני מוריד, 23. בן אדם על 200, אחי. משחק הזה... לשמור. לא לקח את הלאנצ'פד.
אני עם קוזמו. צד שמאל שלך, צד שמאל. לא יודע איך הוא הרג אותי, באמת. כמה מזל יש לנו. איזה שחקן. מייק, קרוב לו הראש מהסנאי בהתחלה. תביא לו אקמול. מי זה? מי זה היה? אופק. חברים, תנו בלייק. מי שעדיין נתן לייק, שייתן לייק. כשלא נכנסתי, אח שלי שיחק סורי בפורטנייט. טוב, אתה יכול לשחק עכשיו פיינפול? הוא דפקת לו רק 110, והוא עם המזל שלו דפק לך 200, איזה מזל חלה. אתה רואה? ועוד דפקתי לו לראש, אחי, ועוד פגעתי גם מלמעלה. בסדר, הכל בסדר. מייק, אני תכף בא, אני אוכל סטייק המטריקות שלך בתיאבון, אח שלי. מה עם אפק וזיגי? וואו, רק 14 נקודות יש להם? גאד. אוטוטו הטורניר נגמר. וואו, לא הולך להם. מה עושה? הנה, מלירן, שלום לכם. מייק, איך זה שאתה חזק? מייק, סליחה לקודם. אבל בסדר. מייק, בוא אני קורא אותך בקרייתי, בוא נגדי, נראה אם יש לך אומץ. אין לי אומץ, אחי, אני שחקן הכי גרוע, אין לי ביצים, אחי, אתה לוקח אותי באיזי. מייק, כמה מיקמו שלך עולה? 800 שקל בערך. מייק, תעשה שריר, אין שרירים, אחי. מייק, יום שבת טורניר סולו, אתה מוכן? מוכן. אבל זה לא מראה לי שיש טורנירים בכלל. כאילו זה מראה שזה טורניר אחרון. יש לי מחשב שמריץ 450 FPS פורטנייט, אבל המחשב מראה לי שהוא יכול יותר, יש לך מושג איך אני עושה שיהיה יותר FPS. איך אתה יודע שהמחשב שלך מריץ 450 FPS, אחי? מייק, בן כמה אתה? 29, אחי. אפשר לשחק? אתה מוזמן להיכנס לשרתים, אחי, תכף. מייק, יש לך קוביות בבטן? יש לי, אחי. כל טורניר שנגמר יראה טורניר חדש. הבנתי. יאללה מייק, תחזור למכון. חייב, אחי. הוא חייב לחזור לפני הטיסה שלי לתאילנד. קצת שרירים. הטקס 2080 תהיה כל 9. חנקת אותי, מוז. מה הקוד? אנחנו כבר בשרת, אחי. איזה קוד אתה רוצה? חכה שנפתח קוד חדש, תקבל אותו. מייק, מתי אתה הולך לאילת? חודש הבא, אחי. עושה שבוע לאילת, למלון אגמים. ואז בחודש 9 אני הולך לקפריסין, ואז בחודש 12 אני נוסע לתאילנד. מייק, רוצה טוב? אומייגאד, איזה ציפה קיבל. מייק, חשבת לילדים? כן, אחי. תשב על זה.
ילדים זה לא קל, חבר'ה, ילדים זה לא קל. יש מישהו בצד צבא שלך, הלו! לידך! לא, זה לא מתאים לשמוע, מה הוא עושה, אחי? אני משחק, כבר אמרתי לפיינפולס רגע, שנסתיים אחי. מייק, חשבת על לצאת? יאללה, אני אצא. מה העניינים, מלק? מה קורה, עומר? שלום. יאללה, פיינפול. כנס אליי לחדר. מה אתה אומר בדיסקורד? Hello, what's up? כן, כן. How are you? ראית, מקבלים את הגליידר שלך. ואני מקבל גליידר V-Bucks. הזה שקנית. גליידר טוב. אתה רואה, אני מקבל את הגליידר ואני מקבל V-Bucks. אחלה גליידר. מה אתה אומר, שער פלטי או דו ארנה? מה שאתה רוצה, אני לא, אין לי 300. הקשר? שזה לא וורדקאפ. זה לא טורניר. אפשר. מה שאתה רוצה. תגיד לי מה אתה רוצה. אני מעדיף שרתים, שצופים גם. יאללה, שיחקו. שרתים. יאללה, שימו קוד. רגע, אני מחליף סקין קודם. הקוד זה 8 5 2 0. רגע, אני מביא לי בקבוק מים לשתות. נראה לי פבלו משחק עם כספי, סגל. מה הקוד? 8520. יאללה, אני מתחיל, סבבה? התלבטתי לקנות אוזניות כמו שלך, אבל בסוף קניתי אוזניות ב-929 שקל. איזה אוזניות קנית? איפה אתה רוצה ללכת, פיינפול? אפשר פה. הבריאות מייק, תודה אחי. מה איתך, יוני? זה רק אני או שלא שומעים? לא, אני השתקתי את המשחק בכוונה.
אני משחק על פלייסטיישן 4, אני יכול לשחק איתכם? כן אחי, אתה יכול. השרתים האלה זה פתוחים לכולם אחי, לכל הקונסול. פלייסטיישן, אקסבוקס, ניטנדו, טלפון, אייפון, וואי, למה יש שמייפון, לאגים כל כך וואוי, הרבה? נוואוי. לאגים? יש לי איקס צהוב כזה באינטרנט. איקס צהוב זה אינטרנט. יש גם מלא קווים אדומים. כל הזמן כן, זה ראיתי. כבר זמיש. השאלה שלי אליך, זה למה שבוע לא ככה. רואים לך את העכבר? אני מסתיר את זה אחי, מה זאת אומרת? המצלמה שלי למעלה, לא למטה לעכבר. או שכמה... לא חטאתי. או התכוונת כמו שהיית עושה פעם אחי, מראה את העכבר גם במצלמה אני לא שנייה. איתך, מה איתך? לא איתך. מישהו נוחת עליך. מה? איפה הנשק שלו? מישהו ניסה לצלוף בי? או שהוא פה? כן, יש פה מלא. בייק, אני בא, אין לי הרבה מה לראות, אבל אני בא. פה עליי. פגוע, אין לו שילד, אין לו כלום. הולך למות. 1 HP אחי. אין לי מה לראות, רק... מת? אנשים יורים לי מהבק שלי? מהצד, יורים לי. אני אשמח לכמה כדורים אחי. אין לי כלום. יש פה מיני? יש לי רק לשוטגן טיפה 8. לא, הכל בסדר. אני עם 8. אני עם טקטיקל. יש אנשים שם? בתחנת דלק? אוקיי. אתה הרגת אותי, זה אני. סליחה אחי. ויש לי עוד מיני. תביא, מה אתה מחכה? הוא בא. מכונה. קח מיני, זרקתי. אנשים נוחתים? הם נכנסו לריפט. אבל עוד אנשים נחתו, לא? וואן שוט, פגעתי? מישהו עליי. ידעתי, אמרתי לך! וואי, איזה לייזר קיבלתי אחי. אין לי כדורים. יאללה. נו, זה טעות אחי שהתעסקנו בו. נו, אמרתי לך שנתנו פה אנשים, שמעתי אותם. בסדר. פאק. איזה לייזר קיבלתי אחי, מה זה? זה עם הדרמגן אחי. 2 כדורים. 150 HP. למה לעשות סטרים סתם על קובי? לא הבנתי אחי. מה אתה חושב שאתה טוב? אני צופה בך עכשיו במקלט. איזה רובה מטומטם זה. דרמגן? העיקר שהצבעתם לו. העיקר שהצבעתם לו. מה רצית? עכשיו זה גרפלר הדבר אחי? היחיד ש... גם כדור וגם גרפלר? מה? לא הבנתי. ונסר, אחי. אחי, די עם השטויות שלכם בפורטנייט. מה אחי? אתה משחק משחק אחי שהוא יריות, FPS גיים, לא משחק שכל יום אז אתה רק הטקטיקל באוויר. SMG, משהו יותר מאוזן, זה מוגזם לגמרי הדבר הזה. אנשים גם רצו גרפלר אחי, גם כדורים עם גרפלר, גם גרפלר אחי, ואז לך לטורניר וכל היום תהיה באוויר, נכון? בג'ונגל. טרזן אחי. מעץ לעץ, נכון? זה נשק טוב אחי. מייק, אמרו
בקושי יהיה אזעקות בתל אביב, בת ים חולון בהפתעה. אוקיי. וולקאם, וולקאם. הרמגן הזה מטורף אחי. עובר את הבניות, עושים מלא דמי. מייק משקשק? כן אחי, אני מחרבן במכנס. וואי, אני מתה משעמום. כן. כשאני מסתכל מה שרשמת. כולם לתת בסאב 100. הפכו את הכפתור האדום שרשום בו להירשם כמנוי לכפתור אפשר שרשום בו רשום כמנוי וללחוץ על הפעמון וכמובן לפוצץ את הלייק בלחיצות ואם אפשר אז לפרסם. זה על השקעה בר. תצא. למה שאני אצא, עומר? אתה לא תצא לך דו ארנה? כרגע אני משחק עם הדו מייט, אחי. אני לא יצא, עומר. הולך שרק. לא, אי אפשר סולו, אחי. כולם לשתות מים שלא תתייבשו. מייק, היום רוני ג'י עשה לייב תוך שעה 4,000 מייקים. טוב, מה אתה רוצה? יש לו הרבה צופים. אל תשכחו לתת לסאב ולהפעיל את הפעמון. מייק, אני בכלל מדימונה. וואו. אם מתחת את המצלמה לצד ואתה מחוץ כזה, תמתח למעלה טיפה. מה? אני יושב בול אחי, רואים אותי טיל. מפה, כן, אתה לא יכול לראות מפה. אין כלום אחי. פה אתה יכול לראות. מחוץ כזה אבל? לא אחי, מה זה מחוץ? אתה רוצה שנזיז אותה לפה כאילו? זאת הכוונה שלך? מה, פה? פה באמצע? פה למעלה? בוא נשים מצלמה פה. תמתח עם שיפט למעלה. אבל תראה את הראש שלי. הלו! ככה טוב.
מה עשית, מייק? מה זה? Hello, this is Holy Mike speaking, motherfuckers! ככה טוב? מה זה? לשיר? מה לשיר? ככה להסתיר את כל המסך? זהו, עכשיו אני משחק כן, ככה. כל המשך. זה גדול מדי. עכשיו זהו, עכשיו אני יכול גם לפתוח פה ככה, ואז אתם תראו את הבקבוק. אתה יכול לעשות כזה סצנה שנייה, ואז כל פעם נגיד שאתה מת או משהו בלובי, אז אתה מעביר, ואז זה פול סקרין כזה. מה? זהו, ככה הכי טוב. מייק, איזה זמרים אתה אוהב? מעניין אותי. לא שומע מוזיקה בכלל, אחי. אני אוהב שירים טובים, אחי, אבל לא זמרים ספציפיים. אני כל כך מסכנה, אני גרה באשקלון. קח אותי פה למעלה. אחי, יש לך בעיה במסך, כפר עליך, אתה פשוט מותח לי את הראש אם אני מתח למעלה. אני אכנס ליוטיוב, אני אראה את זה בלייב. אחי, זה טיל ככה, נראה לי זה גם גדול מדי. סתם אומר. סתם אומר את זה, נכון? וזה גם נראה לי גדול מדי, אני צריך להקטין עוד טיפה, לא? מה זה משנה? אני אוהב שזה גדול. כולם אומרים שזה בסדר. כנראה שהבעיה אצלך פרידוקס. זה טיל מייק. מייק, איך עשית שלא יראו את משהו מאחוריך? הוא צבע את הקיר בבלתי נראה. כן, כאילו, אם אני מבטל עכשיו את הדבר הזה, אז אתה תראה מה יש מאחורה. כרום הקי... אם אני עושה ככה, אתה רואה? מסך ירוק. הוא בעצם, הוא יושב בתוך המשחק, בגלל זה, כאילו, בגלל זה אין רקע. כן, פיינפול הומו? או, פבלו. למה אומר לך ככה? פיינפול. לא יודע, הוא ילד שהוא מציק. בוא קבל כפה, פבלו, בוא. פיינפול בחור טוב. לא מצחיק, פבלו. הוא אמר, ואני מצטט, אני אוהב שזה גדול. דיברתי על המצלמה. דבר על המצלמה. למה אתה משקיע? איך אני יכול להיות שום דבר מייק? אחר. צריך להשקיע, אחי, בערוץ. רגע להרבה שעות. הוא פגע בו 94, אחי, הבן אדם 14 HP נראה לי. או 4 HP. הייתי נוחת מהר ופוגע בו פעם אחת. תנחת, ותראה הוא באוויר. מייק, נכון, אתה אוהב את עומר אדם? כן. באמת, בספוטיפיי יש לי נסיעות ארוכות, אז אני שם את עומר אדם. הוא שומע לכל השירים. באמת. אבל מגיע למצב כאילו שזה כבר זהו, אני לא יכול לשמוע את הקול שלו, כי כל השירים שלו זה אותו סלסולים כאלה. כן, אין גיוון. כן. אני בסדר, פנקס, יח.
פרייר על קובי. ככה אני חדש והפרנתי פעמון, עשיתי סאב ולייק. תודה רבה יונתן כהן. יקר. בוא לערוץ אחי. נהנה. מייק, מתישהו לייב 12 שעות? אולי שאני אמות אחי. קח את הערוץ ונעשה לייב 12 שעות. תגובה על איזה לייב ישר רצח, הוא כותב לי, אני רוצה לקנות את הערוץ שלך. תשלח לי הודעה בדיסקורד. ככה הוא שלח. הייתם עושים לו פיקאקס, זה אכלתם. יאללה, נקסט. הדר 17.x. רק נכנסנו, ניצחנו. ועשיתי לסטרים סנייפ. אל תשכח, הדר. האינטרנט שמת, יש פה פינג בדיסקורד ויש... באמת שהאינטרנט שלך מת אחי, אני שומע אותך בתקיעות חבל על הזמן. כמו רובוט. כן, אני שומע אותך כמו רובוט. רבע הקוד זה 6556. תודה שלא עשינו, לא ידענו שנחתתם שם. טוב, מה אני אגיד לך אחי? בסדר. לא מפסיק אזעקות בדרום, מסכנים אשתי. חכה, יאללה זריז. מה העניינים רום? מייק, אני גר באשקלון ויש מלא טילים, מתי זה יפסיק? אחי, אם זה היה תלוי בי הייתי עכשיו נכנס ומפציץ ומשמיד אחי גם, ודורך על גופות. כמו שעשה אריאל שלון אחי. יאללה, תתחיל! אתה נחתת בפלזנט ואנחנו בפרדייס? לא, אני נחתתי בפרדייס ואתם הרגתי 4 ואז זרקתם אותי. למה שאתן לך מוד, רום? אני ניקיתי את כולכם, עשיתי ניקיון כללי, הורדתי את כל מי שלא פעיל, בונזו, אסי, לטה, סופרימו. אין טעם שתהיו מודים אחי, הם לא פעילים, זה לא קשור לתקופה שהייתה בינינו, כן? אני רוצה אנשים פעילים, לא רוצה סתם אנשים שיחזיקו את השוודי אחי ויסתובבו פה בלייבים מדי פעם. מייק, הלו, משטרה, מייק עושה... מה? מסכנים אנשים בדרום, הם לא יכולים להביא ביד כל שנייה למקלט. זה מצחיק, אבל זה לא... זה לא כיף אחי, מסכנים, באמת שהם מסכנים. לא צריך לצחוק עליהם. מייק אוהב אותך, תודה לך מלאכי. אני אומר לאשתי אני רעב, והיא אומרת לי מה אני אזמין לך? אמרתי לה טורטיה, והיא אומרת לי הם לא עושים משלוח ליחיד, אז תביא 2. היה 4 גם. 4 יותר טוב. סגור. יאללה, מתחילים? Let's go. מייק, אתה לא יכול להיכנס ולהשמיד כי אז לא נהיה שונים מהעות'מאנים והנאצים. אחי, זה לא שאני נכנס ואני פשוט, אתה יודע, זה... שם אותם כמו שהיו העות'מאנים, אחי, והנאצים בזה. אני לא עושה, אני לא הורג באכזריות, אחי. זה פשוט מלחמה. זה או שהם או שאנחנו. נכון, אני גרה באשקלון, אבל עכשיו לירון באשדוד יש מלא זעקות עכשיו. מה אכפת לי אחי? אני
רוצה סוף לזה, נכנס אחי. אומר עליהם. יאללה בוא פלזנטון. עדיין שומע אותי כמו רובוט או שזה... לא, סבבה עכשיו. עדיין יש לי רק קו אחד בדיסקורד, זה אדום, לא יודע. הוא היה באינטרנט. כן, אז זה כבר שבוע ככה, האוטו המטומטמים האלה, זה לא מסתדר. אם לא תתקשר, זה לא יסתדר. לא, למה? אני... אין כוח אליהם. יכול להיות שיש לך בעיה בתשתית בבית, אחי. אני מתקשר אליהם שיעברו טכנאים, לבדוק את זה. נראה, כוח, מחר ידעתי זה שאתה גם... תבדוק, גם לי מדי פעם אין כוח, אבל אתה לא יכול בלי שיסדרו את זה, אני תשאר ככה. אולי יש באמת בעיה בזה, תמשיך ככה כל הזמן. כן, כן, זה התחיל לפני זה... אם אתה אומר שבוע וזה לא יסתדר, אז כנראה שזה לא תקלה מצלהם, אחי. תקלות של מצלהם זה תוך 24 שעות מסדרים אותה. מתקשר, נראה, בדרך כלל עושים איזה ריסטארט או משהו, ואז הכל בסדר. מה זה, אתה בבזק? לא, באות. אתה גר בבניין? לא. בית פרטי? יש עוד אופציה? במלונה, בחצר. אתה גר בחצר כאילו? כן, בדיוק. זה לא שלך בבית ואתה לקחת כמו יחידה כזאת? לא, סתם, צחקתי. לא הכל ברצינות. לא, אני לא יש לוקח, אני מישהו שואל. עליי? אני לא אמרתי ברצינות, אני פשוט שאלתי. אנחנו עוד מעט עוברים בית. נראה, אולי יש שם אינטרנט יותר טוב. וואי, הוא פה, יש פה איזה בחור מתקמפר חזק עליי. וואי, לא טומיגן, אני לא סובל את זה. בוא אליי מייק, הוא פגוע קצת. בוא לא קפצים למעלה. חלונות. יצא? הוא הולך למרתף נראה לי. נוק, תודה לאל. משחק איתי משחקים פה. הטימית בא, נראה לי. כן, הטימית פה. הטימית בא. לא, אין לי חומר בנייה. נייס. לשניהם יש לך מיניז? עוד. לא. באים עוד. ביי. הוא פה עליי, עם מלא. יש לי 0 חומרים. דינמיט זהר. אחד נוק. נייס. נשאר לקפוץ. לא, אחי, בניתי זה בנה מעבר למדרגה, נו! לא נשאר לי גם כדורים בזה, פאק, מן. היה לי כלום ושום דבר, היה לי כדור אחד לפעם ואפס. גם לא סיימתי את החבר שלו, איזה בן אדם טוב אני, באמת. אחי, כשהורגים אותי, פשוט יש ריבוט. מפרקים לי את הצורה אחרי שאני מת. יש עדיין את הוואנים האלה או שהוציאו? כן, יש. יש, אז מה? פעם שאני בא לבנות, אחי, אנשים פשוט עוברים לי את הבניות. כל פעם של 157. הרג אותם, קוזר. הלך הטלפון. שכחתי שהוא בטעינה. אני אומר, תעשו לייק ואז יהיה 300 לייקים. לא יודע מה זה נותן, אבל תעשו. יואו, פבלו, שקט, מה יכלתי לעשות? אתה יודע רק לדבר, תאמין לי. אז מה ככה? מה מספרים? מה חדש? בוא נהיה איתכם עכשיו עוד שזה... как дела? хорошо?
יופי. אשתי מזמינה לי טורטיה 2, כפול. היית לוקח כבר תצא 4. בו. לא, אי אפשר, איתי. תהיה קצת סבלנית, חכה. מה זה, למה 2? ביי קוזמו. איי. הפיל אותו. עידו ואילי, הם הכי טובים, תודה. מי פה בת? למה אתה שואל? מה עדי רושם? מה עדי כתב? אני אגיד לך. הוא מחק עדיק. לא, חסם אותו, זה... עדן, למה אתה חוסם אחי? תן לנו לראות. פבלו בת. הוא רשם? אוקיי, הוא לא... לא כדאי לומר. מה? לא לא, כדאי הוא לומר. לא כזה, אני מכיר אותו. אבל מה הוא רשם? מה, הוא רשם איזה... משהו עם חמאס ומשהו עם זונה. זה לא בדיוק הבנתי, אבל משהו בסגנון. יכול להיות שאימא שלך מזונה. לא הייתי מייק, משאר ככה. יש לך, אתה יודע איזה תחת יש לי? מה? פבלו, מה הלו"ז איתך אחי? כנראה שאתה הומו. היום הוא לא בסדר, מה? היום לא בסדר, נכון? הוא אכל איזה בוטן מקולקל או משהו. מה שלך, אתה יודע איזה תחת יש לי? הוא מדבר למישהו אומר שהוא בת, הבנתי. מה הקשור? מישהו שאל בצ'אט, יש פה בת? אז הוא אמר לו כן, אני בת. מה יש לך? אתה יודע איזה תחת יש לי? פבלו הזה הוא לא בסדר. ימם לו. אחי, תפיל אותו, מה אתה עושה, עידו? לא לו את המדרגה מלמטה, אילי. אחי. זה אילי. יאללה, אילי, תן לו בראש. יש לו 0 בניות, ואילי עושה אדיטים. תסגור את האדיט, אילי. תסגור את האדיט, תסגור. אילי, תסתובב ותראה, לא לחצור. אוג'י דאק. ואילי מת. My name is UMP רומיל. למה אתה מתחזה ל-UMP, אחי? אתה לא ב-UMP. חסר קלאנים, אחי? תפתח קלאנים משלך. לא, וסקורפיון, לא... גם. UMP סקורפיון גם. סקורפיון, תמחק את ה-UMP, אחי. לא שמת לב לזה עד עכשיו. או שאני אני אביא לך מוד. השתגעתי. למה אתה מתחזה ל-UMP? חייב להגיד, ממש השתגעתי וואלך מזה. מכה אלוף, שלום קרמבו. איתך, אחי. עידו פלייז ו-OG דארק. עידו פלייז הוא אחלה של בן אדם, כן? סך הכל. מייק, תצפה בי. יאללה, בוא נצפה לך. מה איתך, רומיל, יא גבר? אבל אני צריך לחכות ימים? לא, אתה יכול לשנות את זה, אחי. יש שיטה ביוטיוב. שאתה יכול לאפס, להיכנס להגדרות שלך בגוגל פלאס, הרי איך אתה משנה את השם שלך ביוטיוב? דרך גוגל פלאס, לא דרך יוטיוב. אז אתה נכנס לגוגל פלאס, אתה נכנס להגדרות שלך, אתה עושה reset להגדרות, זה מאפס לך את ההגדרות. ואז שאתה נכנס, זה מוריד לך את השם של יוטיוב, אז אתה נכנס, נותן לך לבחור שם מחדש. אתה שם את השם, אתה משאיר את זה בגוגל, וזהו, זה מתאפס ביוטיוב גם. יש סרטון על זה שהוא מסביר בגוגל פלאס, אחי. יכול להיות שמותר פעם בחודשיים או משהו כזה. הבנת או לא הבנת? הוא ב-UNP הרומי, זה בסדר. זה באמת... אכלתי תסביך. מה אתה מגדיל את הזה? מה אתה עושה? לא מבין אותך. לא, זה לא בסדר. חשבת לצאת? לא, אורי, עדיין לא. אני לא אעשה כמו משחק קודם שרשמת לי את זה ויצאתי. הפעם לא. הפעם אני אחכה בסבלנות. כן, מותר פעם ב-90 יום, נכון. אבל אתה יכול עדיין לאפס את זה. אני יכול עכשיו להחליף לך 10 פעמים. אני יכול להחליף את השם שלי 10 פעמים. וואי. ברצף. פשוט להיכנס, לאפס ולצאת, לשים שם.
טוב, לא משנה, גבר. וואו, השחיתו להם לגמרי את המקום. היי מייק, הזמנתך לטורטיה ברוב ואזור מספר 164338 נשלחה לצפייה, אוקיי, thank you very clutch. למה רק 2? זמין, רשום עד שם, משלוח, מקווה שיגיע לי, קיבלת עוד, כן, קיבלתי. אני מאשר, אבל לא, למה מייק. שעה נחוי פזדייץ? אתה לוקח רק 2, ואז אתה אחרי זה תיקח נוטלה, ואז זה לא ייגמר מפה. מה קורה אח שלי? שלום שלום רומי, יא גבר, אמרתי לך כבר 1000 פעם, שלום! תעשו טיפ בחינם בזה, באתר. יש כזה. הרסתי את המצלמה, נו, מה עשיתי עכשיו? יצאתי לדסקטופ וזה נדפק. זה לא חשוב, מה שחשוב זה שיש תרומה, אבל היא בחינם. אז מייק, זה אין תרומה לי מהזמן אבטיח שלך. מלון ובולגרית, נלך? לא. רק אבטיח. וואי, הזכרת לי שיש אבטיח. אני כל יום אומר שאני רוצה לאכול את האבטיח, אני לא אוכל את זה, ובסוף זה יתקלקל ואני לא אוכל. מייק, מה אומר, יהיה מלחמה או לא? כנראה שכן, אחי. על מי אתה צועק? מישהו בצ'אט אומר לי שלום, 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 שלום. אמרתי לו כבר 1000 פעם שלום, ועוד אומר לי שלום. אני אגיד לו עכשיו עוד פעם שלום. לא, הילה, זה בגלל שהזמנת לו רק 2 טורטיה, שלום! והוא רצה 4. שלום! שמעת, אחי? זהו, עכשיו אני הולך לעשות מצלמה הפוכה. רגע, מייק, למה אתה לא יכלת להזמין? אני לא אוהב להזמין, אחי. זהו, עכשיו מצלמה הפוכה, חבר'ה. הלו! הלו! תשים על התקרה. שים אותה מפה. מייק, מת עליך איזה כיף, הפסקת אש? באמת? מה קורה, מייק? חנקת אותי, אחי, אמרתי לך כבר 50,000 פעם. בסדר, רומיל, יא גבר. הכל בסדר, אחי, הכל בסדר. שבח לאל. הוא מ-UMP, אז זה בסדר. יואו, לא, מה עושים להם פה? מייק, רד מהתקרה, לא רוצה. יאללה, עידו פלייז, יש לך את זה. עידו, תן לו בפאמפ. אגרסיב. אין הפסקת אש. מייק, קוראים תחזיר לו את זה לולי. בחזרה, זה ממש מעצבן. מעצבן אתכם? כי אתם כל שניה הופכים את הטלפון, ואז יוטיוב הופך לצד שני, ואז אתה מנסה לסדר את זה איכשהו, שתראה אותי ישר, אתה לא מצליח, נכון? I know, bitch. נראה לי המסך שלי הפוך. לא, אני הפכתי את המצלמה קצפת. אנשים קיבלו תסביר. או, תראו מפה, לידור, שלום שלום. כמה זמן, לידור? טוב לראות אותך, אחי. מה העניינים? רגע, אני מסדר את המצלמה, חכו רגע. וואלה, עידו, נותן בפלייז. זהו, אני חושב שזה יסתדר. אחי יקר, מייק, תודה לך רומיל, יא גבר. מה, הוא... עידו, תהרוג אותו. להפוך את המשחק ואנשים אז יוכלו תסביר. הכל הפוך. מה זה, אתה הפוך? סידרתי את זה, אלברט. אלברט! מייק, תעשה כזה.
איפה בוריס טיפול שיניים בשורש? כמה זמן לא ראית אותו? כאילו, מה זה כמה זמן? כמה ימים לא ראית אותו? מישהו חבר שלו? בוריס, טיפולי שיניים בשורש. מייק, איך מקבלים שרתים? אתה צריך להיות יוטיובר קודם כל, ואתה משדר את פורטנייט, ויש לך סאבים, ואז אתה מקבל שרתים. כאילו, יש לך גם קוד בחנות כמובן. מה, מייק? אתה יכול מייק, אוהב אותך. לשים כזה... תראה בשמפו, תעשה סקוואד? סקוואד זה כבד, אחי. טוב, אתה שומע? הלו? כן, כן. יופי. אז אתה יכול לשים ב-OBS כל מיני סצנות כאלה, ואז להחליף ביניהם, קיביינדס. ממש מגניב. זה עושה אקשן, באמת. רגע, מישהו שלח לי סרטון, רשם לי סרטון מפחיד, לא ממליץ, בוא נראה. גם פה, הסרטון הזה ששלחת לי, ראיתי אותו אחי מזמן. זה לא עכשיו, זה ישן טילים אחי. וזה לא בארץ, כאילו, זה לא בעזה בכלל. אתה יודע, זה כל אחד יורה או 6 או 8 טילים אחי, אם אני לא טועה. כן, זה סרטון ממש ישם, יש אותו ביוטיוב אחי כבר שנים. OG דארק ועידו פלייז מנצחים את המשחק הזה. GG motherfuckers, well פרידה. יפה מאוד, יפה מאוד. עידו עשה פלייס, שתדעו. טוב, יאללה עוד אחד. מה, עשית ארנה? מה? רבע הקוד זה 3461 3461. מה זה checking for update? אני יודע. מישהו רשם לי המכוער, אמן אשתך תמות מטיל. תודה אחי. ילדים. איך אתם מאחלים לאנשים רע? אני לא מבין אתכם, באמת. איך אתם יכולים לאחל לאנשים רע? איזה מין אנשים אתם לא בני אדם, אתם פשוט חייזרים, אתם חזירים גם. איך אתם מאחלים לאנשים רע? אתה ילד, מה אתה מכיר, מה אתה יודע בחיים האלה? כלום. איך אתה מאחל לאנשים? מה עשיתי לך? אם היית עושה לך משהו הייתי מקלל אותך, אני לא מכיר אותך אפילו. אתה פעם ראשונה שאתה נכנס ללייב שלי ואתה מאחל לי שאשתי תקבל טיל. למה, יא בן זונה? למה? הוא גזם לגמרי. מה זה? מה עם בראואל? אמא של יוטיוב, למה אני צריך לשבת ולספוג את זה? אני עם בראואל. מה איתך מיסטר קולה? יאללה, אני מתחיל. הכל בסדר ארז, הכל בסדר אחי, תשמור על עצמך. מה העניינים טריקסי? אני לא אמרתי כולם אחי, אני לא אמרתי כולם כפר.
יבוא יום אחי, יצטער על זה. אוקיי, עכשיו אתם תגידו לי, ילד לא מבין כלום מהחיים שלו. בסדר, ילד אחי. לא מבין, אבל כאילו הוא יודע לקלל, כן? מה זה? למה הכל שחור? ככה זה נהיה אחי. פעם ככה, פעם ככה. במקום הבלו, כאילו החושך כזה. פה? אומר לך מה יהיה כמו זה בכלל, נתן בלזה, שידבר ככה סתם ילד קטן אחי תתעלם. מה? לא לפלזת. אני משתדל להתעלם אחי, אבל אתה יודע, זה... מעצבן אותך איכשהו. אתה יכול להתעלם פעם אחת, פעמיים, שלוש אחי, אבל בסוף זהו, די כי... אם הייתי מכיר את הבן אדם, או הייתי מקלל אותו, או הייתי מכיר לו משהו רע, בסדר. בבא, הוא מחזיר לי, אבל אני לא מכיר אותו אחי. פעם ראשונה אני רואה אותו בלייב. סתם ככה נכנס ורשם. תעשה סולו סקרים? לא, אין מספיק אנשים בסקרימים אחי. מייק, אני בעיר שלך ואני סוגר את הלייב, לא עושה לך סטרים סליים. בבא. וואי, אי אפשר לראות כלום. תעלה את הבהירות. כן, גם הורדתי את הבהירות במסך. זה עושה כאב ראש עם הבהירות גבוה. אוקיי. יש מישהו אצלי בבית? נוחתים עליי עכשיו. אני הסטרים סנייפר. זה פבלו המאניה כזה. טוב. טוב. אני לא קשור, פבלו, אני יכלתי להרוג אותך, לא הרגתי אותך. די, כמה אפשר, כמה. אבל למה? שתוק גם אתה, דו. כולם באים ועוקדים פה, מה? יש מישהו ממנו, היי. יש לך פאטים שאתה רוצה? או, הוא קיבל 130 שילד אחי, עם הקרוסבו. פה ממול, היי. רץ. מה אני אראה בו? וואו. מה? No way, לא. הוא למעלה. הוא שותה מינית. אחי, בן אדם פול שילד, נודר. הוא ברח. וואי. לא. סבבה זה מעלה לי. הורגים אותו. בוא, יש פה זה מתקיט, קח את המתקיט. יש לי מתקיט. הוא בא. נייס. עוד מישהו? לא יודע. אומייגאד, אחי, נו, פספסתי את זה. למה שיסיים אותי אבל? הוא הרג אותי. כספי הזבל. למה כולכם סטרים סנייפר אבל? גם כספי, גם פבלו, גם עידו. למה פעם אין לי רובים? מה זה? גם האנשים אחי שאני מכיר אותם עושים סטרים סנייפר, אז מה אתם מצפים מהאנשים שאני לא מכיר אותם? אל תעשו, נו. איך אני? היית אצלי בבית! איך אני? היית אצלי בבית! מייק וסאב חבר'ה ותתמכו במייק. אתה נחתת לי בבית? אני סימנתי גריזי אחי. סליחה, פלזנט. לא, בסדר, אם הם באו לפה במקרה זהו, קורה. משחק הבא אני משחק ארנה. זהו, מספיק שרתי. למה פספסתי את הירייה עם הפאמפ? אני רוצה לראות טריפל שהגעתי קודם. בסדר, הגעת קודם.
אני נחתתי על הגג, אתה נחת למטה בבית, אני לא ראיתי אותך שנכנסת, אחי. מה מייק נשבע שלא עשיתי סניפסנאפ? אני לא אומר שעשית חיברת ספציפית אליי, אבל נחתתי מאותו ריש שאני... לא, זה בסדר. כספי יבוקט, יא מסריח, הבן אדם רוקד. תראה, הוא משחק איתו, עושה, מזלזל בו. תן לו M16! אמן תמות, כספי יבוט. הוא הלך, כספי מת. הנה, קיבל לייזר מימין. בגלל זה מזל. זהו, עכשיו מפילים את זה. ביי ביי, כספי! יש לו לאנצ'פד, המניאק. נו! תפגעו בו כבר. זרקתי את הנשק ורקדתי. אני יכול לעשות איתך את הטורניר? איזה טורניר כפר עליך? אין טורניר היום, זהו, נגמר. מייק מחר לייב? בעזרת השם, אחי. אני אשתדל כל יום לעשות לייב, אחי, כן? אבל כשאני פנוי ויש לי זמן לעשות לייב. אין לי כוח לצפות בכספי. איזה פחדן, הוא מתעלם פשוט, הוא לא יורה. תראו את הממזר הזה! למה שתרד מהאגראונד? תמות! יפה. שחר כהן ודוקטור... דוקטור ווידקס. דוקטור תרופות. דוקטור סמים. What's shit doing, man? דוקטור, תציל אותי. הלך הדוקטור. מדק! I need a medic. I need a medic. מדק! כמה שהם טרייארדים, כן, מאיפה יש לו את כדלות הזה כל הזמן? מה, רק מלא עכשיו. אני גר בבאר שבע כל היום, אזעקות. מי שגבר שמכבד אותי שירשם לערוץ החדש שלי, תהיו גברים. תראה את הבנה איך הוא רץ. נו, קוזמו, תן לו בראש. מה העניינים? פלג! פלג זה לא אח, זה משפחה. תודה לך בחיים שלי, לא אמרתי למייק. על מה, עידו? מתי הטורטיה מגיע מייק? יש לה עוד זמן. אמרו לאשתי שהתקשר עד שעה. אני מקווה שיגיע יותר מהר. כי זה מאזור, זה טיפה קצת רחוק למשלוח, כן? אופנוע.
אחי, נו, מה יש לך תן לה בננה? בננה. אל תהרוג אותו, קוסמו, כפרה עליך, אל תהרוג אותו. יו, למה? וואי וואי. טיקין. טיקין. מייק, 10 דקות אני חוזר. בסדר. קליל. דיברתם על הטורטיה, הנה הגעתי. טורטילה. מה איתך טורטילה? אנחנו הזמנו טורטיה, לא טורטילה. הוא אמר את זה לא למייק, רשם, לפעם לא משהו כזה, שכחתי את השם בגלל ש... לא הבנתי. רושמים באנגלית טורטילה, אוקיי. באנגלית זה משהו אחר. למה אתה לא משחק עם פיצה בוי? לא פה. פלג. שלום שלום. פלג זה לא אח, זה משפחה. ממשפחת הולי מייק. תכירו, זה פלג. פלג משחקים. קוזמו, תירגע. ביי! הוא הרג את טיפיו. הוריד לו את הקודקוד. תעביר אותי, הולי שיט. אני עובד אצל אבא שלך? חתיכת מניאק, בוא קבל כפה, בוא, פלג! בוא. תביא טוש אחי, אבל שיהיה בצבע שחור. וואי, איזה מציק, זה אי אפשר לראות כלום דרך הזון. הבאת טוש? תביא טוש. מייק, נשמע, יש לי חברה, אני הולך לפרק אותה. כן. מספר את השיניים. לא מפרק איזה חיה אחי, עם בחור אתה צריך להיות עדין. מי זה החן הזה? למה הוא עומד? הוא משוגע, הוא חן לוקו. מה? מי זה? לא, זה שרת פרטי? אני עם דניאל, כן. מייק, האגדה מספרת שתצא מהמשחק הזה, תוכיח שהאגדה נכונה. לא, אין מצב שאני אצא אחי. קוזמו עם 11 קילים, לא. וואו, מייק, מה עשית פה? תסדר, הווייטינג מתחת למייק סלייב. לא יודע מה לחצתי, עברתי מה, הוא לא? לא. waiting כן, for הוא holy מתחת. מייק, אז מה אתה רוצה? מייקס רום. מייקס רום זה אמור להיות למעלה, ואז מייקס לייב, ואז waiting room, ואז נקסט! איפה 200 צופים מייק? וואלה, כולם בטורניר הזה, אני ערף צופים בזיגי ובאפק. אתה לא מבין כמה הזקות יש אצלנו, אני יודע אחי. מה הם האנשים עושים אחי? נשמע שכל אלה שהרג אותם סתם אחי. רק הטובים נופלים עלינו בהתחלה והורגים אותנו, אה? ואז כל השאר זה סתם. זה כי אנחנו גרועים. אל תגזים. כן. צריך... אתה רואה, הוא אמר לי קודם- כן, צודק. קוזמו אמר לי צודק. צריך קודם... קוסמו אמר לי צודק. קודם להודות בבעיה. זה ואז לא לפתור. אח, זה משפחה. קוזמו, אתה עושה כאב ראש. פלג שיט. קוזמו, תעוף עם הטרקטורון. לא, סתם. מייק, לא. נשמע, אתה עדיין ילד, אין מה לעשות, אתה תגדל. לכן אתה... אני לא אוהב את הגישה שאתה מדבר איתי, אחי. זה לא פעם ראשונה שאתה מדבר ככה. מי זה חן? אני אקבל לך, אחי, ג'ננה, אני אפרק אותך. קוזמו רגע עשה נוסקופ עם הדיגל וזה פגע.
מה אחו? קוזמו, תבנה, אל תשתחסן יותר מדי. יהרגו אותך. חבל. מה הדיסקורד שלך, מייק? רשום בתיאור של הלייב למטה. פלג, תשלח זה. ועידן אני לא יכול. ושד אוקיי, תשלח נינג'ה קישור הורגים מעודכן. פה את קוזמו. 2 קילים וקיל אחד, והם הולכים לניצחון. מה, זה מת? 2 מול 1. קוסמו כן, מת? מת, הוא השוויץ. too much. מגיע לו. ועידן אין, אני לא יכול, מייק. עידן ונינג'ה פה. לא יודע, זה המשלוח, חכו שנייה. זהו. 0, 1, 2, 3. הופה, תזכרו. כן. אין בעיה. הגיע המשלוח. אם אתם רוצים את הבניין, 0, 1, 2, 3, פותחים את הקוד, רק שתדעו. 0, 1, 2, 3 חברים, מוצאים בניין מייק, 0, 1, 2, 3 באינטרקום. מוצאים בניין מייק, רוסי מאוד עצוב. ותפתח לכם דלת, נכנסים בדלת, מוצאים קומה 12, כמה יושב שם. ותעשו לייק, ועידן פה דופק פאמפ, מפספס את כולו, ועידן מנצח עם שד נינג'ה, ויופי, הם על 4 קילים ביחד, יפה מאוד. כספי, שקט. יאללה. shut the fuck up, כספי, shut the fuck up. גרו. מה מגיע לו? לא היה לו בניות? מה, איך לא היה לו בניות? מה, הוא הרג 1,000,000 איש בערך. מה זה? טוב. זה לא מגיע לו, מצטער, קוזמו. לא ידעתי שאין לך טעות שלי. די, פלג, צא. תראו את הריבוע שיש במסך של מייק, בגלל המסך הירוק. צריך לתקן את זה. לא, הוא לא צריך, ברגע שהוא יושב זה מסתדר. תעשו זה, תתרמו בחינם, יש תרומה מתנה, זה כמו תרומה רק שהיא לא עולה כסף. אז תעשו. אולי סוכה. אולי שיט, אולי סוכה. תעשו, זה טוב. יש שמח. פלג, מה? כן. מה, באת לעשות שמח? לא, אני נשאר לעצמי. טוב, די. לא. מה קורה? סקופטר. UNP. טוב? איך הוא נאנח? כאילו, הוא רץ להביא את הטורטיה. פלג, הזמנתי 2. אמרת 2, 1 לי? לא. למה אומרים לי שאני נשמע כמו דידקשן? לא נשמע כמה. אמרו איך לי הוא את זה. מתרגש, אחי, כאילו הוא נכנס ללונה פארק בפעם יש הראשונה. לכם קוד של נוכלים כאלה. לא. שיחקתי איתו גם, ואז הוא אמר לי, לא, אתה לא נשמע כמה. תבוא מייק, תנק יו. לא היה לי כסף קטן, הבאתי לו 50 שקל טיפ. כל הכבוד. זה רוטשילד או מייק? גם לא היה עודף. אמרתי לו, קח 50, תביא לי עודף. כאילו, תביא לי 30, קח 20. אמר לי, אין לי. אמרתי, לא נעים לי. יהודי אמיתי, בטח שהיה לו. מה, כל הכבוד, מה? הביא לך טורטיה, אז תגיד לו תודה. דבר שוואלה. מה כל הכבוד? אתה היית נותן 50 שקל טיפ, יא מניאק? בטח שכן. לא הייתי נותן, לוקח כן, נותן לא, ממש לא, הייתי קונה אותו. לוקח אתה ברור, רואה? מה יש לך? קל להגיד לי, מייק, כל הכבוד. הביא לך טורטיה, תן לו. ב-50 שקל אני קונה עוד טורטיה. מי, כמה ויבקס יש? 2. מה? מה? יכול לראות בלייב, למה אתה שואל? כמה ויבקס יש לך? 650. קנה לי את הריקוד ב-200 של הבלק ווידו. זה לא בחנות. זה גם לא ריקוד טוב, יש ריקוד בחינם שנראה בדיוק כמוהו, תראו. זה לא בחנות. זה. תראו זה. נכון, זה בדיוק אותו אחד? הנה מייק, תעביר במרוול, הנה אתה רואה ווידאוס פיראוטה. מה? זה כן. ב-200.
פירואט. זה הדרך לבטא. זה? פירואט! פירואט! מה זה חרא. תראה, יש לי אותו אחד בחינם. תראה. לא. רגע. לא מייק, לא דנסוף. ווידורס דנסוף הרבה יותר טוב. נשבע שלא. יש אבל אחד כזה בחינם, תראה שנייה. מה? שנייה, על איזה ניקוד הוא מדבר? ב-200, תעביר במרוול, באדום. הנה, נו. תפתור את הסטארלורד אאוטפיט. תעביר עד שתהיה ריקוד ב-200. זה סתם, זה חרא, למה? הנה! עצור. יש לך את זה. יאללה. לא! לא! איזה אחד אני נותן, לא ציפיתי. נותן גם טיפ של 50, גם... תראה איזה ריקודים אחת, פה. פיינפול רגע. תלמד. איזה אחת המייק אני נודל לא אוהב רוצה את אותך. זה בכלל, מה אתה רוצה? תראה, איזה מייק זה. הנה, אני אעשה תראה אופן. שנייה. פתאום תגיד לי רשום שזה לא אותו כלום. ריקוד, תגיד לי, רגע, תגיד לי מניאק, שזה לא אותו אתמול ריקוד. מישהו נכנס ללייב, לא מישהו, כאילו מתן, אומר לי תקנה לי את הסקין ב-1200, קניתי לו, אפילו לא שאלתי. הסקין הזה, קניתי לו, ב-1200 קנית, למתן, לך תשאל אותו. איזה סקין? זה, איזה של מתן? 1200. מתן, אחי. כללי. תראה. רגע, תראה, נכון? זה בדיוק אותו ריקוד? לא יודע מייק, יאח, אוהב אותך. אז זה. רגע, איפה זה? הנה. תגידו לי, היא כן, לא הזמינה לי אותו שתייה. ריקוד? לא, הזמינה, הנה השתייה. מייק, מייק, תזמין אותי לפארטי, אני ארקוד שתוק, את הריקוד. פלג, שתוק. נרקוד את הריקוד וייצא. נכון, זה אותו ריקוד בדיוק. אני זה אותו קונה, אחד, אני מפנה גם וכשהקודם- זה, אבל אף אחד לא מעריך. מה? אני לא מה? ערכתי? אני לא מדבר עליך ספציפית, בכללי. מה, זה של הטיפ לא אמר לך תודה? תודה, מה? מה אתה חושב שאתה סתם מדבר איזה- ביוטיוב? מייק, מה אתה אומר? אני אקנה נייטרו? אני אקנה נייטרו בדיסקורד? מה אתה אומר? זה לא... כסף לנייטרו יש, אבל כשתקנה את הריקוד אין לך, נכון? שים לב רגע, לזה. מייק, אל תקנה. תראה רגע וואטסאפ. אתה לא צריך את זה גם. מלא. חבר'ה, הקוד זה... אתה צריך מה הקוד היה? 0123. פאקינג מייק. פלג. קראו לי מייק בחנות, זה הקוד. בוא איתי עדיגה אבא קמפר. שלך. בוא. איך קוראים לך במשחק? מה, לא, זה לא הקוד, מייק, זה הקוד לבניין שלך. נו, אז מה? מה קשור, אבל זה לא הקוד של המשחק. בסדר, אבל אני תמיד משתמש בו. מה? אבל בחרתי את הקוד הזה גם למשחק, חמוד. טרולולול. אני שלחתי לך בפרטי איך קוראים לו. מייק, תחזיר לי את ה-SM, נוכל. מה? בת ים, רחוב הרב קוק, תלכו, ואז תעלו תחזיר בבניין. לי את ה-SM. 1, 2, 3. שלחתי בפרטי איך קוראים לי, עדיגה. אתם נכנסים, קומה 8, ושם מייק נותן 50 שקל לטיפ. רגע, מייק, אל תתחיל, עדיגה, אני ועדיגה נכנסים. תוסיף אולי. השארתי אותך כבר. תכנס לפרטי. מה הקוד, מייק? 0, 1, 2, 3. אתה יכול לבדוק, פלג, אתה יכול לבדוק ולא לשאול, וזה כתוב בצ'אט. למה אתה צריך 0, לשאול? 1, 2, 3. מקוריות. זה היה הקוד שלו ל... מה אני אוכל מייק. טורטיה, אחי? תראה, הוא כמו בתחרויות אוכל, כבר סיים טורטיה. זה כן, כל הטורטיה בלחי, אחי. הוא בדלנדס צ'אגז. מישהו מכיר וואי. אותו? כן, ראית את זה שהוא איזה אוכל בננות סמן. יואו, מייק, תגן עליי איזה זה. סמן. אתה נפטר מצחוק, נודר. פלג, כשיש אנשים ראית? מדברים, לא, אחי, לא. קצת כבוד, תן להם קצת לדבר, להמשיך, אחרי זה תדבר אתה. סליחה. הוא שם חלב, ואז הכניס בתוכו פפסי, ואז הוא אמר, טוב, נערבב, והסתום הזה, נו? הוא פשוט שם את האצבע, וניער את הבקבוק, והוא חשב שזה לא יקרה שום דבר.
זה הוא פוצץ. שם חלב, הוא שם את האצבע, ואז כל המחשב שלו הלך שם. ואז הוא שתה את כל הבקבוק של פפסי וחלב. what the fuck, אחי. 2 ליטר, אלוהים יודע למה. אנשים פסיכיים, אחי, יש בעולם הזה, באמת. חבר'ה, יאללה, בואו נתחיל, 0, 1, 2, 3. אני אתן לכם עוד 20 שניות, למי שעדיין לא נכנס, זה הזמן להיכנס, 0, 1, 2, 3. אני גם עושה מסכין כדורגל. לא, אבל הוא אחלה בחור, שמע, הוא 69. מגניב רצח. שמע, בן אדם יש לו 17 סנטרים. לא, יש לו אחד גדול. יאללה, אני מתחיל. מה העניינים? קרייזי גיים. היידה. מייק, תראה מה שלחתי לך בוואטסאפ. אחי, אני אוכל, כפר עליך, תן לי לסיים, פלג. בתיאבון, מייק. לא יודע. זהו. כאילו, אתה לא יודע שאני אוכל, מנוחה. טוב שנזכרת להגיד לי בתיאבון. מה? אני נשמע אמרתי בתיאבון לפני. מה? נראה לי. מה לך, אתה רואה? אין לי מחר בית ספר, כן? לילה טוב מייק ובתיאבון אחרי קר, תודה רבה דיזיין, שיהיה לך אחלה לילה אחי, לילה שקט. גם בדרום, גם במרכז, גם בכל המדינה. וואי, איזה מפחיד זה עם אלי הזקה בזה. זה לא מגיע לבתים, נכון? מייק, בוא לפה, מה אתה אומר? איפה פה? סטרים. טוב, זהו, לצאת, התחלנו משחק. יופי. תיאבון, תודה רבה דורון. כן? let's go. זה נהיה טילטד החדש, אני אומר לך, מאז שהרסו את טילטד, יש שם קילים חופשי. סוף סוף, חיכיתי לזה שנים. שנים. נשמע. איפס? מה זה היה? אתה, אל... מה? מה קרה? יש לי סקאר מהתיבה, באמת. יש איתך מישהו? אתה טוען? מייק, הם מגיעים, מה אתה עושה? עוד נוק. נו, פגיעה אחת. מייק, יש מלא לואו. מייק, אתה יכול לאחל בבית החלמה מהירה, אני חולה. תהיה לך לא, אני מגיע כדורים. החלמה מהירה, אחי. הם כולם לואו שם, הם עושים שמח. יו, טובי גם. מה זה הגרפס הזה שהיה מקודם? זה לא אני הייתי, זה הקוקה קולה. פגוע 54 עם דיגל. הם כולם לואו, אחד אחרון. אני אשמח לפאמפ שלו, שתי פאמפים. קח. יש פה סקאר. זה אני נותן לך לא כי אני נחמד, זה כי יש לי אחד יותר טוב. אני יודע. אמרת בהתחלה שנרדת על סקאר, פתחת נכון, אני... מה? מותר להשוויץ קצת. מייק, לבריאות, חיים שלי. תודה רבה, אחי. אתה רואה? זה בן אדם מבין עניין. איך הוא מרסים פגע אותך, בי, שתדע. איך? אני בא. פגוע 104, אחי. אבל אני גם לא. תיזהר, איפה הוא? תיזהר, מה שאני אקבר לו. תתפסתי, לא יודע איך. וואן שוט, איפה הוא? עלה למעלה. נו, תוותר. הוא נפל? נוק. זה קוזמו! אוקיי, נורף. אין לי כדורים, אני לא מאמין. הם היו פה בנורף, הנה פה. מה, הוא רוקד, אל תרקוד, עדן. סורי, מצטער, אני... סורי, קוזמו! אני שם בנדג'ים. עדן, סורי, לא תכננתי, אבל יצא. וואו, דפקו בי קרוסבו. עכשיו אתה רוצה להגיד לי הוא שקוזמו נספק לא עשה סטרים סנייפ? הוא לא היה פה. הוא לא נוחת פה בדרך כלל.
כן. או שכן, אני לא יודע. הוא לא היה פה, הוא לא נחת פה. אז זורקים עליי, מייק, אני צריך עזרה. אני בא. זורקים עליי קרוסבואוס פגוע, ופומפום. מישהו פגוע 90 שילד? אני שם ריפטים, אני אומייגאד, 2 עליי, אחי. בא. אין לי מלוט. לא, לא, אחד לא, לא. בנוק, אחי. נייס. נו, אחד בנוק, אין לי אי אפשר בניות, ללכת איזה קבוצה, באסה. תראה עליו, טוויץ'! אני ארים אותך. נו, תמות, אבל יש גם עליי מישהו. הרגתי אותו? מה? מה? מה זה? למה? פול ספאס, למה סטים סטייפ? למה? הרגתי אותו? מה? איך הרגתי אותו? לא יודע, אחי, הוא היה פאק. לוג. הרגתי אותו. אל תגיד לי לו פול ספאס, שקט, שקט. ואתה שומע אותו גם, הוא גם שומע, כן. אל תגיד לו, אל תעשה לי לו, בוא, כן. בוא, שומע, תביא שומע. טוש, בוא. קיל אחד, יפה. אני 5 קילים. אין, לא היה לי בניות, אחי, אפילו קיר אחד לשים. אם היה לי בניות, הייתי הורג אותם, אני הורדתי אחד לנוך. כן, ראיתי, השני גם היה לו, מה? יאללה, עוד סטרים סנייפ, מי זה? טריף. פולספס הולך למות, פולספס הולך למות. מה? לא, הוא לא... הכל בסדר. שים את קיט, יאללה. לא! מה? טוב. הוא ירה בך באוויר, זה... טוב, יאללה. כן, מאוד חכם מה שעשית. וביי ביי. אחי, אתה בטח לא תזכור אותי, בוא נראה. למה חסמתם אותו? למה חסמתם את פרוקסי? לא הבנתי. אחי, אתה בטח לא תזכור אותי, נדפק לי המחשב ולא הייתי כל כך ביוטיוב בטלפון, אז זה תומר גיימינג. מה שלומך תומר? למה עשית הידן מי? המודים האלה? עדן נראה לי חסם אותו. כאילו, לא חסם, אני מחק אותו הודעה. לא, בסדר. אחד בטעות. יפה. אין אצלי טעות סקורפיון, רק שאתה קורא את כל המשפט, אתה לא חושב על זה, אחי, אפילו. לחסום. לא רואים את זה גם. תודה סקורפיון, וואלה, אחת שתי טוטיות עכשיו. זהו. תנקס. זהו. אני שוטף ידיים ואני בא, ואני הולך לכפכף אתכם. מה זה הברכה הזאת, יקיר? אז זה עוד לא שמעתי. יפה, אהבתי. תבנה קיר מצב. מה הוא עושה? תקשיב, תתמקד על מישהו אחד. איי. ושוב פעם, אוג'י דארק והטימייט שלו, מי זה היה? הוא מת, אין לו טימייט. ועידו פלייז. בוא נוציא את אני דור בזמן האחרון מהמשחק שותה שלו. הרבה מוגז וזה לא טוב. הרבה, אבל הרבה, לא יודע למה. אני מעדיף כבר את המוגז על המים. אני כזה בעבודה, צמא, זה, וכמו שאני הולך לקנות מים, אני קונה משהו מוגז. תודה כוס מריח. איזה ברכה זה, באמת. הוא קיבל לייזר. טוב, מה קורה, הדר? painful? מה? What's good after food? מה? נוטלה. זה אתה אוהב. What's good after food? מה, לא יודע, מה אתה רוצה ממנו? One cigarette is good. מי אמר את הטמטום הזה?
אני אמרתי. What's good after food? One fucking cigarette is good. זה לא נכון. כן נכון. לא, זה אף פעם לא טוב. אין סימן שזה טוב. Whatever, man. You לא, say that לא, because לא. you don't smoke. נכון? גם אני לא אעשה את זה גם. אם היית, אז היית מסכים איתי. לא, טוב, לא אתווכח איתך אחי. כל אולי, אחד- לא יודע. לא ממליץ. די, המגעיל אחד, פייפול. מה? מה? זה לא אני? טוב, סליחה. יש לי פחד מגבהים ובחורות יפות. איזה גבר. אם תראה בחורה יפה עכשיו, אז מה יקרה לך? תקשיבו ל-SE טומי מילו, הוא הכי טוב, תקשיבו. חשוב מה שהוא אומר. זה איתו ממילו, כולם לייק וסאב. מייק, שיהיה לך אחלה עישון יחסי. כאילו גבר. מייק, אתה תזכור אותי שאתה תהיה 200,000, למה לא? אדיגה מת לפבלו. קוזמו, שהייתי מ1,000 סאבים, ואז אנשים היו צופים אצלי בלייבים, ואז אמרו לי, כשתגיע ל10,000 סאבים אתה תזכור אותנו? עכשיו אני על 25,000 סאבים אחי, אבל האנשים האלה שאמרו לי את זה, הם בעצמם נעלמו, לא נמצאים כרגע. אני עדיין זוכר אותם ממש. למה שאני אשכח אנשים אחי? אתה רואה שאני הכי הרבה מתייחס לצ'אט ואני זוכר את האנשים. כל עוד שהם לא משנים את השם שלהם ביוטיוב אז אני אזכור אותם. שתדעו, סקורפיון הוא באמת יונפי. עד שנגיע ל200,000 סאבים אחי זה בעוד כמה שנים טובות במדינה הזאת. מייק, אתה לא מאמין מה עשינו לכלבים. איזה כלבים? עד לכלבים, רומי. מה, הרבצת? מה עשית? מייק, אני אומר לך, אני משאלה את הפריטה הזאת. ישימו אותי שעתיים? לא שעתיים. אני רוצה להיות ראש ממשלה ל5 שעות. 5 hours. נעשה מלחמת 5 שעות. 5 שעות. השאלה אם זה יהיה חג או... אני יודע גם עוד יהיה פה שתהיה פיודיפיי. פיודיפיי. אנחנו פה במדינה, אם כולם יעשו לי סאב אנחנו לא נגיע ל10 מיליון סאבים אחי. ל5 שעות עליק מה אתה צריך לעשות? טוב אחי. אתה יודע מה? אפילו 2 דקות. אחי, אני נכנס, אני לוחץ על כפתור אדום, מעיף טיל אטום לשם. זהו, גומר את הסיפור הזה. מייק, מה זה הקללה הזאת שאתה כל הזמן אומר משהו לן, משהו... זה ניסיקים לה. סקטור לן, מה זה אומר לי? זה ניסיקים לה. סקטור לן, סקטור, משהו כזה. מה, תספר לנו מה זה. אני בת לא גבר. נעים להכיר. זה ניסיקים. למה פלי גיימס לא מדבר? בטח הוא יצא מהדיסקור. ממתין כמו כלב בווייטינג רומס. בוא, תביא את. סימסיקים לן. דיגה הבוט הזה. אחי, פבלו, הסטרים סטייפר הזה, אחי, בא מקצה הזון, אחי, הוא לא בזון אפילו, עם כדור, אחי. הדיג העצבני. Here comes the את money. פזדיית סנחו. Here comes the money. Money, money. טוב, אני פה, אני איתכם, אבל אני לא מול המצלמה חבר'ה. יש לנו תרומה מעידו פלייז. עידו, נהיית עשיר בזמן האחרון, אתה תורם לי כבר יומיים ככה ברצף, 4, 5, 6 דולר. מה הלו"ז אחי? מתלונן, תבין. אחי, מגיע לך יותר סאב אם אתה משקיע שעות ביוטיוב, אני מאמין שאתה יכול להגיע יותר, אני איתך פה, עידו פלייז. תודה רבה אחי, מעריך את זה מאוד. פבלו, יורידו לך באוויר, ואז אתה... ואז אתה תמות מפול באמת. לא, אתה בסדר.
מייק, תן לי קללה ברוסית, הנה על פלג. מי רשם את זה? תכף זה יבוא לבד, פלג יקבל את הקללה שלו. ננסה קטרנן. יקיר, למה ככה? יקיר, למה ככה חזק? איך זה שאתה חזק? כמעט כמוני. כספי הבוט מת. מעליך פבלו. אל תגיד לו. הוא יודע, תאמין לי. כן, הוא שומע, הוא מלאי פתוח. יפה. מה קורה? פניבס. איך הולך? הכל טוב? פנים, פנפיז. מייק, תודה, אני עוזר בצ'אט. יפה, בן פרץ. כל הכבוד. פלג, מה שלחת לי תמונה בוואטסאפ? מה זה התמונה הזאת? מה? תראה שם משהו, תחפש משהו בתמונה הזאת. מה? נינג'ה, יש שם סקר רגיל. לא הבנתי, מה יש שם? אבל לא את המשל. תחפש. נו, אתה והדיגה, נו. לא, מה אני והדיגה? מה והליגה? משהו- מה אני קשור לבן משהו אדם? בתמונה. צד ימין למעלה. אני למעלה... 2600 V-Bucks? כספי, מה קשור לאפסים אחי? אני 1HP, פלג בנוק האפס הזה. פלג, יא אתם בן עובדים עלינו. זונה. מה? למה אתה מדבר ככה? יש לך 2600 V-Bucks וביקשת ממני שאני אתן לך את הריקוד? זה בזכות. אם יהיה משהו ב-300 שאתה רוצה סקין הנשק עליי. אין בעיה, תזכור את זה פלג. אבל זה היה בצחוק, כי ידעתי שאני אקנה לך משהו. אוהב אותך, מייק, אל תראה את זה ככה. חבר'ה, מקודם נכון שקניתי גיפט לפלג גיימס ו-200 V-Bucks, את הריקוד הזה, שלח לי תמונה בוואטסאפ שיש לו 2600 V-Bucks במשתמש. תראו איזה נוכל. תראו איזה ילד מניאק. אבל מה? אפשר גם לפרגן, מייק. עכשיו תשלח לי את הריקוד. אבל יש לך אותו כבר. לא את הריקוד הזה, סתם, לא יודע, תשלח לי משהו בחנות. תקנה לו את האחד של ה-500. לא, איפה הלכת? כן. לא. הנחיות לא, לשלום. מייק, צריך ריקוד או ב-200 או ב-500. לא, או ב-300. לא. תקנה לי את השיר. לא. איזה שיר? אתה רוצה את השיר? תשתמש בזה, זה כזה גרוע. לא אכפת לי, אני רוצה לקחת את ה-200 שלי בחזרה. תקבל. שיביא 500 כבר. מה, שיביא ריקוד נורמלי, הווקאוט. אתה פיינפול שתוק אתה. טוב. יאללה, נינג'ה, שד נינג'ה. יש לך את זה, אני כבר רואה שאתה מנצח. פספסת הכל, רק שתדע. שד נינג'ה. יפה, יאללה, תפרוץ. יש אחד מאחורה עושה פיק, תן לו איזה אדשוט, לא. לא יודע, הוא שומע אותך אחי בכלל. אני מדבר על עצמי. למה שתשים מיני על 1 למה, מין... טוב, לא נורא. אחי, יהודי. רגע, הוא לחוץ, הוא לא מסתדר לו עם האדיט. ההפך. שד נינג'ה. נכון. נמצא שייד. בום, נייס. בייבי. WK מיכאל יורד פה. מה? מישהו פורץ אותו או שהוא עושה את כל האדיטים האלה? זה הטימייט שלו, של מיכאל, זה טימייט של מיכאל. האם הטימייט של מיכאל ייתן פה פעם? נראה לי שאני אעזוב אותך בשקט. נעזוב אותך בשקט, חי בסרט. כאן הפנדה, תתקוף אחי, תתקוף אותה! מה, אל תוותר לה, אחי! תן לה בראש! למעלה פתוח. לא. האם שלך אל תוותר לבחורה? נייס, פה על הברית, על הברית היא אותה. תרסס. מה אתה עושה? תרסס. יופי. זה מזל. ודור מת, דור ו-WK מיכאל מצטערים, אתם מתים. מייק, אני רוצה פייסקאם, אני רוצה לראות את החתיכות שלך. חתיכות. או חתיכות. ערב אחי. פשוט אכלתי ואתה יודע, אחרי אוכל אחי. את החתיכות? זה משפט שמייק המציא. אחרי אוכל צריך... חתיכות הוא רשם, אני אמרתי חתיכות וחתיכות.
שקל, 2 בבייס אחי ואחד גריזי למטה ולא תחזור? בזום. כן, נראה לי שכן, תחזור. הוא מנצח, אני תורם לו $10. או שבעצם ימציאו משהו חדש, כאילו עיר חדשה, תהיה במקום. נשבע במקומם, הייתי נותן לו לנצח. הייתי קופץ. הלו, שד, יודעים. אם אתה מנצח אני תורם לך $10. מה? איזה פספוס ענק. זה... טוב. אתה חייב סנייפ, אתה חייב לטעון סנייפר ולתת את שוט. זה האופציה היחידה שלך. באמת היחידה. ריפט טורבו, פתח את האירדו. ביי, בד לק. עוד אירדרופ. זה בזון, הוא לא צריך להיות נמנע. הייתי יוצא מהמשחק. לא, תקשיב, אתה טוען סנייפר, אתה דופק את שוט אחד, אתה חייב. קח את הזמן, אתה מוריד את שוט. אח שלי, אירדרופ. רגע, שקט חבר'ה. מה עם יוגי הגבר? בואנה, אונסים לו את הנשמה. תצמד לה, תצמד לה. אני במקומו לא הייתי... במקום האלה שלמעלה לא יאללה הייתי... ג'י. תראה את הטריילים האלה, הם במילא מנסים. איזה אף אחי. די, אני מת, הוא פספס. אירדרופ. אין לו בניות, אין לו איך לעלות. אין לו איך לעלות, יא אללה. אין זה... נטו תיתן להתפלל. סנייפר, זה האופציה היחידה. נטו להתפלל. איפה מה זה? תלך? זה לאגים יש לו. איפה היה לו תלך? מלא אחי? הזדמנות להוריד את שוטים, והוא לא... אין, זהו. יש לו צוק. יאללה. וואי, לא, זה לא, זה אפשר לקפוץ את זה. אפשר לשים את אני זה. חושב הוא מת. יאללה, ג'י בלן. הייתי הוא יכול רואה. לקפוץ את זה. זה מהמשחק. הוא יכול לקפוץ את זה, הוא יכול לקפוץ את זה. אל לקפוץ את זה, הוא מת. יאללה, ג'י בלן. GG. ושחר כהן, מנצח פה. עם קיל אחד. מייק משותף לפשע. הכל טיל, מה איתך מייק? יש לי קצת רוגע בעבודה? סבבה. יאללה. יאללה, סקרין שוט, יאללה, מה? למה אני כותב כמו אוטיסט? כי אתה אוטיסט, מה? אני אגיד לך. לא מפחדת ממך אורי. טוב חבר'ה, שרת חדש. והקוד הוא 9513 9513. לכל מי שרוצה מוזמנים לשרתים של פאקינג הולי מייק. ופנדה קילר, תתקוף כמו פנדה, אל תוותר. תן לה. פנק אותה. פלג, אולי תשים את הקוד ותשים בלדים? פלג! רגע, מה הקוד? 9513. קיבלנו מפסייקו מתנה. פלג גיימס. קיבלנו שיר. למה? Thank you. גרוע זה, באמת. מה אכפת לי? גרוע לא גרוע? אני... למה אתה משביץ מחוץ? תעיף את פוינפול, אני לא רוצה שיהיה פה. הוא משביץ לא, מחוץ. לא, זה גרוע, זה גרוע. היית מוסיף 200 ל-300. תראה את הריקוד הזה ב-500 הכחול בחנות בימין. מה זה? חבר'ה, שתדעו, בחורה מאוהבת היא בחורה משוגעת. אז אם מיכל משוגעת, אז זה כנראה שהיא מאוהבת. אז תיזהרו. וואי, זה טוב, תראה את הריקוד בחנות, תראה מייק. זה גרוע, אחי, מה זה? זה סטטר. מה זה טוב. אוי, זה גדול. מה זה השקשוקים האלה? הלו, היי. זה טוב. לא זה, מייק, האחד אחר. ל-500. יאללה, תגידו מתי אני להתחיל. 1500, מה זה? מיכל רוצה לספר משהו? היא רוצה מספר טלפון, אחי. היא תספר לך בטלפון בלילות מתחת לכרית. אני לא רשת. פחדתי שאמא שלי תשמע אותך. או תשמע אותנו מדברים בטלפון. איך פתאום... וואי, בא לי לקנות את זה ממש. תפסת לי מקום. I'm a friend, do not shoot. מייק, אני הלכתי ביי פיסדיאץ, ביי סוכה. מייק, שלחתי לך הודעה בפרטי, אבל עד שתענה 500 הורדה ו10 העלה זה לא רק לעסק, נכון? כלומר, גם בן אדם פרטי יכול להתקין? לא, אי אפשר אחי, רק לעסק.
יאללה, תתחיל מייק. או אם יש לך איזה קומבינה כלשהי, אחי, באות, או שמישהו יכול לעשות לך את זה. יאללה חברים, אני מתחיל, סטארט מאץ'. למה הם לא מגבירים את זה? מייק? מייק, זה אני שקללתי אותך לפני 40 דקות שיפול על אשתך, חס וחלילה אחי, אני באמת מוריד דמעות עוד כמה שזה לא אני, ואני לא יודע מה חשבתי לעצמי, ואני מצטער, ואתה לא יודע כמה סליחה, אני מתנצל מהלב שלי. ידעתי שזה יקרה, הכל בסדר, אורי, הכל טוב אחי. באמת אבל תזכור פעם הבאה, כן? לא... זה לא יומיים שתעשה שוב. מייקל ג'קסון. יש מאוד מצב שנעשה לכם סטרים. פלג, אתה לא משחק איתנו, אז למה אתה פה? רגע, אני תכף יורד לליגה, אני רק פותח את הלב שלך בטלפון. איפה? בוא לפה. טוב. טוב, בסדר, איפה שסימנת, יאללה. כן? טוב. יאללה, באמת זזתי ליקוויד. על הבית. פנדה, איך אתה נותן לה ללכת? תלך אחריה. עוד אומר לבית. לא, אני בשוק. מייק, אני אומר לחבר שלי הטוב, דינן, שלמדתי 5 שנים אסטרונומיה, ואז אתה תעבור בנאסא ככה בכיפנה שלך, $50,000 בחודש קליל, אתה קונה 10,000 V-Bucks כל יום, בית 4 קומות עם כלב פומריאן. וואט? יפה. מה, בירך אותך, תגיד תודה. כן, אני... מה הלו"ז איתך אתה? לא, סתם, זה בצחוק, הכל בסדר. אבל הוא לא בירך אותי בכלל. זה ברכה מאוד ספציפית, אבל... זה יפה. יש לך מיני? יש לי סלרפ. הוא מאחל לי שאני אעבוד בנאסא אחי, ואז אני אטיס אותך על טיל בליסטי לשמיים. מה זה? יש סטרים סנייפר פה, הרגע הגיע. זה נראה לי כמו, איך קוראים לו? מי זה? עידו פלייז. זה היה נראה לי כמו עידו פלייז, חייב להגיד. וואי, יש פה... פאק, גם פה יש מישהו, ויש לי רק את דוליז. רגע, אני מכיר אותה מזמן. כן אחי, הכל בצחוק. אני בורח. מה אני ארגו אותך? מה, הוא נעלם! זה הפצצה הזאת! יש פה מישהו מולי בבית? לא, גם עליי יש. מישהו מת, שלומי, תודה רבה. אני בא אליך. נראה לי זה קוזמו, נודר עם הדיגל שלו. כן, זה... כן. פה? עליי? אלוהים מלא. אין, לא, הוא 1 HP. נייס. אני לא יודע איפה הוא. הוא נעלם, הוא הלך עם הדבר הזה. הוא הלך לסאוף? הוא בתוך פה? בפנים? הוא לא יוצא. לא, שאני אפספס עוד כדור גם. מה זה? אין לי פאמפ. איזה לייזר, קיבלת קוסמו? איזה תוכן קיבלת, מייק? כן, מה עם רון? אני חייב פאמפ, אחי. גם לי אין, אני אתק איתך. איפה? אין לי בכלל. וואי, למה אני לא איתך רגע? בבית הזה לא עשו שם, נו, אני אלך לשם. יש לי מיניז. גם לי יש. אני זורק פה בכניסה לבית, רק פי 2. אני רחוק ממך.
תבוא תיקח אותם. מייק, אני מברך אותך ואתה הורג אותי. סליחה אחי. אני לא הרגתי אותך אחי, אני פשוט הורדתי אותך ל-1 HP. אנשים עליי? אני בא. ולקחו לך את המיניס בחוץ. עם 2. הוא 1 HP אחי. נוק. 5 דקות. בברוק ממני עוד 30. שברת ונכנסתי לפני. I know. הם הורידו יותר מדי. הוא פשוט עמד אז אני לא ויתרתי, כאילו לא יריתי עליו. עוד כדור הייתי הורג אותו. ואז אתה באת ולקחת את הקיל. לא משנה. אני לא אומר, אני מספר לך מה קרה. אתה זה בקופסה? לא, פה, זה. כן, כן. ירית עליו 3 כדורים ואז הוא עמד, אז הפסקתי לראות עליו. איפה זרקת את המיני? הם לקחו את זה, הרמתי את זה עליי. תביא, אני צריך אחד. הרגתי. סתם שאלה, עידו, עשיתם סטריפ סנייפ או שסתם באתם? לא נראה לי שהם באו להרוג, הם פשוט באו. לא, כאילו... הם באו לפה במקרה או זה. שזה היה סטריפ סנייפ. איפה? תזרוק איזה מיני אחד. זרקתי לך שם, כפרה עליך. מה? איפה? יופי. תודה רבה. מייק, לחברה שלי יש יום הולדת, מה לקנות לה? חברה, כמה זמן אתם ביחד? למה יש לו מבטא? למה לא? מה, חסר אנשים עם מבטא במדינה? מייק, אתה זוכר אותי? אורי, לא הנה אחי. בוא לעיגול. כבר בדרך. יש לך כדורים ליער? רגע, עידו, מה ענית? לא ראיתי. ליער יש לי 200, כן. וואי, איפה אתה? אני בזון, מה, איפה אני? מה, לא, בסדר. חיכיתי בסולטי, כאילו... יש עליי מדקיט אחד. אני 9 בנג'ים ו4 מיניס. טוב, תודה עידו, תודה רבה. בוא רק תביא קצת כדורים ליער וזהו. אנשים! אומייגאד, אחי! וואט? זה פבלו. מאחורה גם, מה? ירו בי גם מאחורה. לא הצלחתי לבנות אחי, קיבלתי סנייפ, במקום. אני אכנס לו עכשיו לקו בנייה, אין לי כוח. אין לי כוח. כאילו, אתה מתחבא כאילו אין סטרים, נכון? לא, אבל באה עוד קבוצה, ניתן להם להרוג. אוי, לא. אבל סתם יש דבר דילי ראשון זה קצת. פנדה מהמשתמש הראשי, דבר שני, אני לא יודע אם אתה יודע, אבל אני סאב שלך מ1000 סאבים ואני לא מפסיק לצפות בך. אני בוחר אותך, פנדה קילר. בוחר אותך. ביי, וואי, מה, תיפול כבר, תיפול. מה?
מלא. הנה הוא למטה. 2. לא, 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 אל תעשה מחכה, פיקים, יש אחי, שם. הם מכוונים עליך. וואי, לא, צודק, צודק. אולי תיקח את הכרטיס שלי, אחי. 14 שניות. אני לא יכול, אני יורד, הם יכסחו אז אותי. תקפוץ, תברח עם הגליידר. כן, כן, אני אעשה את זה. מה, אבל אני לא יכול לעשות פשוט- פיק בכלל. פשוט תבנה לגובה, תעלה לגובה. לא. אני יכול לקחת את זה, רגע, אני אקח את זה. לא, too late, אחי. מה, זה נעלם? בטח. היית לוקח את הבנדג'ים במקום השטגן. בטעות. גם כולם מגיעים, די, נו. די, אני נשאר פה. אין לי בניות. יש לי טומיגן. תרים את הבנדג'ים, אחי. איפה? איפה הם? הם אחורה. הם לא פה. הם כן, אבל. או שלקחו אותם. לקחו. פה, מצד ימין שלך, עוד למעלה. איי. פבלו יוותר לך, הוא לקח אותם. מה זה? אני בודק משהו. טוב, עוד לייק אחד ואנחנו על 350 לייקים. אפשר להגיע ל-350? מייק חושב שיהיו טילים בגוש דן? יכול לי לדעת כפר עליך. כאילו אני יושב על הטיל ואני אומר להם איפה לכוון את זה? איפה לי לדעת, אחי? מקווה שלא. מקווה שיהיה שיפסיקו, אנשים רוצים לישון בלילות. מה, רגע, הם בתוך הזון עכשיו? מה? מייק, הרגע איזה בת מוזר. ים פתחו מקלטים? בטוח. רק לי זה מראה כאילו הם לא בתוך הזון? אצלך רואים? לא יודע. לא, עוד 4 בנדג'ים. לא, הם ימותו. לא הגיעו. מי אמר לך את זה, אחי, שפתחו מקלטים בבת ים? כספי, זה מה שמגיע לך. זה שירתים אח? זה אני חדש, כן ניסים. שירתים, אחי. האמת שפיינפול פיג הוא חזיר, גם כן. אני מאחל לו לעבוד בחומסייה. לא, זה לא יקרה. כתוב בחמן, לילה טוב אלירן. וואי, הוא הגיע! מה? 2 HP. איזה פוקסיונר מהסרטים. רגע לבנות באינטרנט. קוזמו, נראה בסוף איפה אתה תגיע ואיפה אני אגיע, בסדר? מאחל לי דברים. יפה. בלבזור מן ו... נינג'ה מן. יפה. יאללה, תנצחו. כן, הנה, לפני 23 דקות עיריית בת ים הורתה על פתיחת המקלטים הציבוריים, זאת לאור ההסלמה בדרום הארץ. מה הולך, ברון אייל? בסדר?
אוי, אופס, נתתי לרומי טיימאוט, לא נורא. רומי... מייק, עד איזה שעה לייב? וואלה, נראה לי אחרי המשחק הזה, אחי. זהו. תודה על הסאב, ניסים. לרוץ. תודה רבה, ניסים. אני גר באשדוד, וטיל נפל ליד הבית שלי. מה זה? מה בנו פה? פבלו, אני לא יודע מה אתה רוצה. קוזמו, דבר ראשון, אם אתה פה בשביל המוד, אז אל תהיה. לא, אני לא מבין למה אתם צופים בלייב בשביל... אתם יודעים, זה כל מה שאתם רוצים. וואי, בלבזור, נזהר. מה קורה, רועי לוי? שלום גם לך, חוסני, מה קורה? אורי, הוא כבר ענה לך, אני בטוח כמעט ב-100% שהוא ענה לך. מי זה מדבר? זה הבוט של ה-Holy Mike Live. יואו, קוזמו, תירגע, אני... טוב. משחק אחרון? נראה, פשוט אני התחלתי אחרי אוכל, זה מעייף, ואני גם עייף, וכבר שעה 11, כבר אין לי כוח לדבר גם. אני כבר 4 שעות וחצי בלייב. אני אדבר. ובלבזור והטימט שלו מתים לנינג'ה, שוב פעם, עם קיל אחד. נינג'ה, שמע, אתם כל הזמן מגיעים לטופ 10 וזה, אבל תתחילו לתת בקילים. עידן ונינג'ה. עכשיו הוא צריך לדאוג ליותר בניות. לא, שמע, אחלה, הם כל הזמן נורגים וזה, בטופ 10 בונים. כל אחד שלא עשה סאבסקרייב לערוץ מייק, בבקשה שיעשה, כי הוא גדול ויקר. תודה לך מעליק. תודה אחי. טוב מייק, אני זזתי, לילה טוב, שיהיה לך כפרה. תודה גם לך קוזמו. מה, למה אתה מבזבז בניות סתם? הוא שמה בכלל? הוא לא שמה. הנה הוא. וואט? אני שם עוד אחד עכשיו. שים לאנצ'פד, שים. נינג'ה. הלכתי מייק לילה טוב אור. זה לא חכם מה שאתה עושה? הוא גם שם? לא, נכון, פבלו, אבל... כן, צודק את האמת. את האמת צודק. איזה גבר, חצב אותו. ג'י. מייק, אני צריך לקום מחר ב5, אז לילה טוב אורי. טוב פנדה. דני קיק. באמת מקום שני, הוא אחלה בחור. טוב. ג'י חברים.
אני זהו, אעשה עוד משחק נגמר. אחרון רק בגלל רוי שביקש, אבל בבקשה אחרי המשחק הזה אף אחד לא יבקש, בסדר? אני ממש עייף חבר'ה ואני רוצה ללכת לנוח. אני כבר 5 שעות כמעט בלייב, זה המון זמן, הקדשתי לכם, אני גם עכשיו רוצה קצת זמן לעצמי, להתקלח, לישון. יאללה חבר'ה, הקוד זה 5258 5258, סליחה, אני רשמתי לא נכון. מה, רשמת נכון. לא, טעיתי, רשמתי 528 528 פעמיים. תגיד, מייק. מה? מייק. אני יכול לדבר איתך שנייה אחרי הלייב? כן. פלג, תפסיק לצאת אחי, וכל שניה תבקש ממני להכניס אותך בחזרה, אין לי כוח. אתה אמרת לי לצאת. אני כדי אמרתי לך לעבור לצאת? לשיחה עם הדיגה. כן. זה פיינפון. אין לכם 5258 שרת אחרון להיום? מייק, אבל אם תשים לי אסם... לא, לא, לא נדע לך לסיים. לך סתירה לא עושים. יאללה, מוכנים? מייק, את אחרי זה הולך? כן, אחי. מייק, פעם אני נשאר בשיחת בוט. אין לי כוח. בטח שאתה יוצא, מה... אין לי כוח, נו. יאללה חבר'ה, אני אתן לכם עוד קצת זמן שתיכנסו כאיזה שרת אחרון, שכולם ייכנסו וישחקו. אתה יודע מה? בעצם אין לי כוח לשחק, תשים לשחק. תראה את השם שלו, תראה את השם שלו. יאללה מייק, אני זז לישון. 5-2-5-8 נראה לי. תודה רבה. מייק גר בבת ים, דניאל. יאללה, מתי? לילה טוב מייק. אני חושב שזה עובד, תנסה שוב. מייק. מה? לילה טוב. לילה טוב. לילה טוב. מה קורה? ניב פאבג'י. איך הולך? צ'או. בלה צ'או, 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 צ'או. צ'או. יאללה, זהו, מתחילים. לא, הוא לא שיחק MM. לא עובד. יש פה 30 או משהו אנשים. לא נורא, לא הצטרפתם לייב הבא, אפשר. בסדר, בסדר. לא מייק זזתי לישון, לילה טוב דארק. איפה? יאללה, איפה? פלזנט, טוב, לא, אין מקום אחר. לא, אתה לא בבן יוזר. לא. יוזר, אתה לא בבן, אחי. יש פה 3-4 קבוצות. אני לבד בבית, יש אחד בנורף. אני בקושי מצליח לפתוח את העיניים באלוהים. מה, MM זה משחק אחרון. מה, הוא שתיים נכנס עליי. לי לתוך הבית. גם עליי עכשיו נכנס. הוא יהרוג אותי, אני לא מאמין. וואי, איזה מזל.
אני רץ אליך. סורי. למה אבל אחי? טוב, למה רגע. שתעשה את זה? מה? מגיע להם. למה? אבל הבן אדם רוקד, למה לראות אותו לנוק? נו, ככה, הם ניסו לתחמן אותך, ניסו... אין לו כלום, נכנסנו והוא ביחד, אין לו נשק, אין לו כלום. הוא שער רוקד לידי. הם ניסו לעשות בלאגן עם הקרוסבו. תפסיק להמציא שטויות. better safe than sorry. Better safe than sorry. כן. יש באמצע הרחוב? וואי, יש עליי מישהו? אני חושב? כן, פה. יש אחד עליי? וואי, יורים בי מכל כיוון, והוא לא פוגע. יש פה עליי מייק. וואי. אני יכול עזרה? היא מלא. לא. מייק, אני צריך עזרה. אני בורח. מישהו מגיע אלינו עם כדור גם. טוב כן, משם. מישהו כבר למעלה אחי. לא, היי. איך אני אעזור? נו באמת, אחי, תראה, שמתי קיר, תראה. שמתי רצפה. יא דיגה. אין אחי, אני רק רק בגלל ההוא למטה, שבא לי לרקוד. מי זה היה? עדן. תסתכל עליו אחי. טוב, יאללה חבר'ה. שיהיה לכם לילה טוב. זהו. ביי. ביי. חברים יקרים, זה היה שרת אחרון להיום. שיהיה לכם לילה טוב. תודה שהייתם פה, תודה לכולם, תודה לפלייזר על התרומות. וגם לכם, כל הצרים החדשים ברוכים הבאים, משפחה. ושיהיה לילה טוב לכולם, לילה שקטה, בדרום. ותשמרו על עצמכם. יהיה טוב. ביי חברים. שעדיין לא נתן לייק, לתת בלייק, ואם שעדיין לא נתן סאב, לתת בסאב. קוד בחנות, זה פאקינג הולי מייק. ביי מיסטריקו, לילה טוב אחי, לילה טוב לכולם. אחלה לילה.